גם הרגולציה, יש עכשיו דברים מעניינים. גם דבר הוליסטי. עכשיו היא באמת כאילו נחתמת. כן, כן, הם כן. עדיין עם השטות הזאת של הריביות, כן? כן, אבל רגע, זה פה קבור הכלב. זה ה-old guard וה-new guard, מה שתקרא, מתמזגים, רגע, פיוז'ן. למה זה חשוב להם עכשיו, אתה יודע? בגלל כל ההדפסות. האג"חים. בגלל שעכשיו כל הריבית, כן, כן, כן. זה כל הקטע. הורדת ריבית, הדפסה מסיבית. לתוך הבלוקצ'יין גם. בדיוק, זה מה אז- זה לדבר על זה חשוב מאוד. אז אם אתה יודע לתת ריבית על זה, הרבה מתוך הטראפיק הזה עובר אליך. זה הנקודה. ממש, וגם, אתה יודע, אתה אומר, זה גם, אנחנו בדיוק למה חשוב לדבר על זה, אתה אומר, למה דווקא ההזדמנות היא האסימטרית היא כרגע בקריפטו? בגלל שכל הקטע עם האג"חים, הוא נותן את האינסנטיב לקנות אותם, לשים אותם על הבלוקצ'יין, וכל ההדפסה הזאת היא, פתאום, רוב ההדפסה תהיה אקסקלוסיבית קריפטו. תהיה אקסקלוסיבית סטייבל קוין בפעם הראשונה, כי אתה אומר, יש אשכרה אינסנטיב רוב הדפסת כסף. הנזילות יגיע מהקריפטו, בגלל שהם רוכשי האג"ח הגדולים. בדיוק. זאת אומרת שאם אתה רוצה נזילות, מוצרים פיננסיים, קרי, הלוואות, עניינים, בלגנים, זה מגיע משם. עכשיו, דבר יותר חשוב מזה, ברמה הגיאופוליטית שאותה אני יותר אוהב, זה הדרך שבה ארצות הברית עושה דולריזציה של מדינות. כובשת את כולם. בדיוק. זה האוניפיקציה. זה הכי חשוב להם כרגע. נכון. היכולת להגיב לתהליך של די-דולריזציה, בתהליך אקטיבי של דולריזציה, שמגיע מלמטה, בזמן שהם מפרקים מדינות מלמעלה. וגם, אתה יודע, זאת אומרת, ממש, מורידים את הראשים. זה המדיניות. וגם אחר כך הם ממש ממקמים את עצמם ליכולת לעשות את הפייק-אוט, שיש את כל הדולר, הם הדפיסו, הם מילאו את הבלוקצ'יין, once הכל יתחיל לבוא ולהשוות את עצמו על הבלוקצ'יין, הם יכולים להנזיל את עצמם לאיזה נכס הבא שהם רוצים. בדיוק. נכון. וזה יהיה השחמט שלהם. בוא נגיד, נכון, בדיוק, זה השחמט. כי כאילו פה השאלה זה באמת כבר נהיה צמתים. בדיוק. זה החלק של הצמתים. ממש ככה. אנחנו הולכים לתת להם בראש פה, וגם מלא ערך שאני רוצה להגיד גם על טוב, יאללה. האינדיקטור. אנחנו מתחילים? כן? כן? יאללה, בדוק. עבדת עלינו, אנחנו רצינו להשאיר את זה אצלנו. כן, אתה מבין? טוב. יופי, תגיד לנו אנחנו יש? יש? יאללה. הופה, איווה. יא בורא. הנה אנחנו בעוד פרק של קריפטונייט. היום הצלחנו לעשות איזשהו פרק שאנחנו עובדים עליו, ונסים לארגן אותו כבר די הרבה זמן. ניסינו להביא את עדיף האמא היקר, ולנצל את זה שהוא ככה שוב בארץ. אני קודם כל מתנצל מראש אם אני לא אהיה הכי חד היום. הפרק הזה מצולם תוך כדי מלחמת ישראל-איראן השנייה, ואני כבר, אנחנו ביום העשירי בערך של המלחמה, ואני עם פחות שעות שינה מהרגיל. אבל אתה באת אלינו מחול, חד, מלא בוויטמינים, משתדלים. ואתה תיקח את הצד היותר חד של הרעיון היום. למי שלא זוכר, הפרק הראשון שצולם באולפן הזה, גם של קריפטונייט, גם של סטוק ושל כל הפודקאסטים שלנו, היה איתך פרק הפיילוט, אז אני מזמין את כולם גם לחזור לפרק הראשון שצילמנו עם עדי. סופר מעניין, הצלחנו להביא אותו ככה בלבל שמאוד אהבנו, הרגשנו איזה תדר מיוחד שקורה כאן, איזה קסם שמתחיל לצוץ, וככה גם רציתי שיהיה שאר העונה, אבל הפרקים איתך תמיד יותר מיוחדים, אז זה הכיף הכי גדול שלנו. מה העניינים? תודה רבה, כיף להיות פה, ואני חייב קודם כל להגיד, זה תמיד טריפ דאון הממורי ליין, כי את הבמה הגדולה יותר, הרשמית הראשונה שאי פעם נתנו לי, זה היה אתה ודרוויש, אי שמה לפני 4 שנים. עם אורן, כן. ועשינו אחד לשני איזושהי סגירת מעגל כזאת בכמה קצוות, וזה למה אני תמיד אוהב להיות במרחב הזה ובתדר שלנו, כי בוא באמת... אני אגיד לך יותר מזה. אתה כבר פרגנת, הרמת, לך היה את כלכלת הליצנים, ואחר כך אנחנו קצת שילבנו את זה בפולס פוזיטיב. אבל מי שבאותו פרק לקח אותי לשלב שבו אני החלטתי להיות אקטיבי ולהיכנס לתחום הקריפטו, מעבר להבנה שהייתה לי בתחום הביטקוין וזה באותה תקופה, זה אתה. אז מי שהכניס אותי מעבר לצד הפילוסופי, אלא לצד הפרקטי מעשי בעולמות הקריפטו, שאני התנגדתי אליהם עד לאותו רגע, אנחנו היינו לגמרי בתחום של זהב, כסף. מי שלא יודע, השידור איתך היה הפרק האחרון של אותו פודקאסט. אני אגיד על זה גם... בגלל
שאנחנו היינו פודקאסט שיותר קידם את הנושא של זהב כסף, ואני באתי ואמרתי לחברים, אני רוצה רגע, קוראים דברים בתחום הקריפטו, זה היה לפני 2, 3. 3.5, 4, כי זה היה ממש 4 שנים אחורה. פוסט קורונה כזה. נכון. ושם בעצם היה לנו איזה טריז כזה, ביני לבין דרוויש ואורן, שהם אמרו, אנחנו לא מאמינים בקריפטו, אנחנו חושבים שזה סכם, אנחנו לגמרי בכל הקטע של זהב כסף אני למטפות אגיד על זה משהו, יקרות, תכף נדבר על זה. ואני ראיתי שם את הפוטנציאל, הדרך שבה אתה הבאת שם את זה, הנחת את זה והצגת את זה בתור איזושהי הזדמנות שקורית ממש עכשיו, זה השנים של, אתה יודע, תחילת שנות 2021, 2022 כזה, משהו כן, זה היה כזה, 22 ממש. 22, ששם באמת היה איזה בוסט רציני של האירוע הזה, אתה קלטת אותו מוקדם, עניינת אותנו מספיק, ומאז נכנסתי לזה. אז אני מחזיר אליך את הקרדיט בחזרה. ועכשיו אני גם מחזיר את הקרדיט. אגב, אני אגיד ככוכבית, שבוא נגיד, מהפודקאסט הזה, שנה קדימה, כל מי שבחר לעשות צעד ולהיכנס, עדיין היום, אחרי האירועים הקשים שהיו בשוק, יושב בבומבה של רווח. ברור. אז המידע למקדימים היה שם והיה מוכן. וכמו שאתה אמרת, אצלי זה היה מהצד השני, שאני הייתי הרבה בתוך העולם הקונספירטורי, ואתה יודע, אתה מחפש קולות, ובעברית, אני אגיד באהבה, לא מצאתי כמעט קולות שנתנו לי השראה. ואז אני שמעתי אותך, ואתה באמת היית גם בזווית הכלכלית, דיברת. והנקודות שם, באמת, זה אחד הדומינוז הראשונים שלי, שאפשרו לי את המרחב להיות פתוח למידע כלכלי. כי האחד ועוד אחד הזה, אז ממש גם, אנחנו פה בסגירת מעגל הדדית, וזה למה שאנחנו יוצרים את המרחב ביחד, באמת אפשר לדבר על הכל. אני כן רוצה להגיד, בדיוק בקשר לפודקאסט. אני קודם כל אשים את הדיסקליימר, אפילו לא הקלאסי, כמובן אנחנו לא יועצים, וזה לא יועץ פיננסי. אבל הדיסקליימר שלי, ואני יודע שאתה תזדהה איתו, אנחנו כל אחד הוא הסמכות העליונה, הבורא בבריאה. נכון. לכן, אני ספר בספרייה שלכם, אני לא מעבר. נכון. זה אומר שכשאתם תראו אותי אומר דברים בחריצות ובמוחלטות, קחו את זה כעוד דף, עוד פרק. זה שאני בטוח לא אומר שאתם בטוחים. זה שאני יודע לא אומר שזה הידיעה שלכם. ופה מגיע החלק הכי חשוב של עצמאות תודעתית. ורק כשאתם, בעיניי, מקבלים השראה אמיתית, את האמת אי אפשר להגיד במילים, אבל אפשר להתקרב אליה, ונוצר איזה דגדוג פנימי כזה שמוביל לפעולה. אבל אני רוצה לשים קוויאט, שזה קשור גם לפודקאסט שלנו, בלי לדבר על אנשים ספציפית. כל מי שמדבר על השקעות ומתעטף באצטלה מוסרית, האלמנט הזה יותר מוסרי מהאלמנט הזה, האלמנט הזה... אני שם את הפלג, אין עניין מוסרי בהשקעות, כל כלכלה ומוסריות זה טריקי, ואנחנו רוצים תמיד להבין שכל אחד הוא ספר בספרייה שלנו. אנחנו לא רוצים לבוא ולהתעקש על איזשהו עניין, בטח מי שאומר שהכלכלה זה איזשהו משהו שפה אם תשקיע בזהב זה הרבה יותר מוסרי, מאשר אם תשקיע בביטקוין זה הרבה יותר מוסרי, מאשר אם תשקיע ב-XRP. זה תמרור אזהרה לעצמאות תודעתית, אז ככה רציתי לשים את זה כקוויות להתחלה, שאגב, עוד משהו קטן, אני לא בעד נפרדות. מה זה אומר? אם לצורך העניין מישהו מאמין בזהב, והוא אומר ביטקוין זה לא, אני חבר שלו, אני אוהב אותו. אני לא בא לעשות את הפלגנות הזאת שיש בכל כך הרבה מקומות. זה השקעות, חבר'ה. אנחנו בתוך מונופול של אנשים שמושכים בכולם כמו חוטים. אני לא אגיד שלי יש איזו תשובה שלמישהו אין, אני רק אגיד, בוא נסתכל על כל העוגה ונבין איזה חתיכה הכי טעים לאכול עכשיו. עשינו פרק עם תומר רביד. הפרק הזה עשינו בנושא מיסוי קריפטו. זה הוביל, זה מנכ"ל בלוקסטאקס בישראל, זה החברה שמנהלת את הנושא של מיסוי קריפטו בארץ, יש להם גם פלטפורמה וכן הלאה, לא נעשה פרסומת. אבל כן, כדי להבין שזה התחום שהוא מגיע ממנו. והתפיסת עולם שלו, כשהוא ישב איתי בשיחות מאוד מעמיקות וארוכות לגבי מיסוי קריפטו, ואיך עובד מיסוי באופן כללי, יש את זה גם בקורס שלנו דרך אגב, בשיעורים 9.1 ו-9.2, איתו. בעצם מה שקורה שם זה שהוא מסביר שאתה טריגר לאירוע. כלומר, הגורם האנושי הוא הטריגר שמניע אירוע מס. ומה בגורם האנושי? ההחלטה שלך להכיר ברווח, או להכיר
בהפסד. כי עד לאותו רגע מדובר בפוטנציאל. אתה רואה את המספרים בתיק שלך עולים, אתה רואה את המספרים בתיק שלך יורדים. ממש ככה. ממש. זה פוטנציאל. מה שהופך את זה למציאות, זה השלב שבו אתה מבצע אקט של משיכה, מחירה או קנייה, ואתה בעצם מכיר בהפסד או מכיר ברווח. עכשיו, אתה הטריגר. המערכת הכלכלית כולה ממתינה, היא בהולד, עד לשלב שבו אתה מכיר באירוע מסוים, ואתה גוזר ממנו את שורת הרווח בסופו של דבר. וזה בדיוק מה שאתה אומר, החלק שבו אתה לוקח אחריות, החלק שבו אתה מניע את המערכת, וזה משהו שמאוד מאוד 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 קשה להבין כמה כוח יש לך. למעשה רק לך יש את הכוח ממש. להכיר ברווח או להכיר בהפסד. אני חייב לקחת אותך פה, כי מה שאתה אמרת, אנחנו תמיד יכולים, שאתה פתוח מספיק, נקרא לזה העין הראשונה פתוחה, אנחנו יכולים לקחת כל נושא ולדבר איתו על המקרו. ומה שאתה אמרת בעיניי, זו דוגמה מדהימה להבין למה הכלכלה, בעצם היותה כלכלה, היא פרזית על האנרגיה האינסופית שהיא אנחנו. כי כשאתה אומר, ההחלטה שלי, הטריגר שלי, ההכרה התודעתית שלי על תנועה מסוימת במרחב, היא אירוע מס. מה זה אומר? שיש כאן מערכת כל כך אלגנטית שעושה קפיטליזציה על הזרימה התחילית של אנרגיה שלנו במרחב. נכון. אז אני יודע שאני הלכתי פה קצת למקום שהוא זה, אבל זה המרחב שאנחנו נמצאים בו. נכון. בגדול, התלבשו על המהות הקוונטית שלנו. ועל ה-zero point energy הזה, שבסוף, כשאנחנו מעבירים אנרגיה אחד לשני, תמיד יש שם כמו איזה קרצייה שנותנת בראש. ולכן זה למה אני גם חוזר לפואנטה. זה זהב, או שזה קריפטו, אתה תעשה מה שטוב לך. אבל אם אתה נהיה דתי לזה, אתה כבר במלכודת שלהם. זה העניין. דרך אגב, אם אני לא טועה, פרק 4 בקורס, מדבר בדיוק על זה. בדיוק. סליחה שאני משחיל את זה שוב. חבר'ה, מדבר בדיוק על זה. אני בטוח שבקורס יש המון המון ערך, ואנחנו היום גם ניתן ערך, שאני חושב שהוא גם מופיע בקורס, אבל הוא יהיה חשוב שיאמר, ובוא נגיד ככה, בוא ניקח את עצמנו שנייה, נעשה אולי איזושהי הזדמנות, כמו שאמרת, אנחנו באיראן, כרגע יש אירוע מסוים, כמו שדיברנו לפני, כל המטרה של הכל זה לקחת את התשומת לב שלכם ולשים אותה במקום מסוים. כל המערכת הזאת היא על שאיבת האנרגיה שלכם דרך התשומת לב. זה לא חדש, אדם מדבר על זה שנים. אנחנו יודעים ש-attention ו-energy ופוקוס ותנועה, זה בעצם מה שמביא תוצאה. אנחנו הגנרטור. אין מה לעשות. אנחנו הגנרטור. ואנחנו נמצאים כרגע, אם אני מסתכל על המפה שלנו, ואנחנו אומרים, אוקיי, אם הייתי רוצה לשים איזושהי נקודות, ולהגיד מה בערך יכול לקרות, אם אנחנו שנייה מקרקעים את הדיון רגע, לפני שנפתח אותו עוד רגע, איפה אנחנו נמצאים כרגע באיזשהו טיימליין? ודיברנו על זה לפני, שכרגע מתחילה להיווצר, וכבר נמצאת ההזדמנות האסימטרית המעניינת, שאנחנו רואים הרבה מאוד שווקים נמצאים בחוסר פרופורציה עם שוק הקריפטו. אנחנו רגע לפני מספר קטליסטים מאוד מאוד אטרקטיביים, שלא קרו מאז הבום הגדול בקריפטו אי שם ב-2020-2021. או מהדפסות של הקורונה. בדיוק, שזה... שגם הניעו בולרן יפה. ממש. נכון. והפעם יש כמה כלים שלא היו בעבר, שרק מחכים לקחת את זה לשלב הבא. שזה כל מה שדיברנו עם הג'יניוס אקט והסטייבל קוינים, והיכולת בעצם לתת אינסנטיב לקנות אג"ח כדי להדפיס כסף מאג"ח. בוא נסביר את זה. בדיוק. הדבר הכי חשוב הוא שאנחנו הולכים לקבל הרבה מאוד נזילות לשווקים. הקטליזטור של זה יהיה באמת החלפת יושב ראש הפד, זאת אומרת, אם תום הכהונה, זה אמור לקרות במאי, יש לנו את התאריכים, אנחנו יודעים איפה זה הולך לקרות, לא צריך להיות איזה... גאון גדול. גאון גדול, אוקיי? אנחנו רואים כמה אירועים שיחייבו את הממשל לבצע הדפסת כספים, שהוא כרגע ממתין איתה, כי הוא לא רוצה לשלם ריבית יקרה מדי עליה, אוקיי? ולכן מה שהולך לקרות זה שטראמפ כבר אמר לנו מי הולך להיות ממונה, יש לנו את הגורם הזה כוודאות בתוך המשוואה. שהוא גם פרו ביטקוין, לכאורה. כן. אנחנו גם יודעים שאותו גורם שהולך להיות ממונה ליו"ר הפד החדש, הוא גורם שהולך להוריד בצורה דרמטית את הריבית בארצות הברית. אנחנו יודעים את זה בגלל שזה מה שנקרא תנאי העסקה. ממש ככה. שטראמפ לא מסתיר אותם. הוא אומר בצורה הכי מוצהרת שהוא רוצה להוריד משמעותית את הריבית בארצות הברית לכיוון ה-1%, 1.5%,
ובצורה מהירה. מהירה, לקראת בחירות האמצע. בדיוק, לקראת בחירות ממש. האמצע ב-2026, בנובמבר. ממש. אז הנה יש לנו עוד נקודה של ודאות בטיימליין, שאנחנו יודעים שטראמפ צריך להגיע עם כלכלה כמה שיותר מתומרצת לאותה נקודה בזמן. ממש. בחירות האמצע כרגע, אנחנו יודעים שיש לו בעיה, ישראל-איראן, החזית הזאת שנפתחה, מסכנת אותו באזור ה-40 כיסאות בסנאט, ואנחנו יודעים שזה אומר שהידיים יעברו לצד הדמוקרטי, וזה אומר שמרחב הפעולה שיש לו בשנה, שנתיים הראשונות שלו בתפקיד, שזה מרחב פעולה די חופשי לעשות מה שהוא רוצה, כי הוא קיבל את הקרדיט הזה מהציבור האמריקני בצורה די מובהקת, הדבר הזה הולך להשתנות לחלק השני של הכהונה שלו. זאת אומרת שכל הדברים שחשוב לו להעביר צריכים לקרות. עכשיו בגלל זה גם האירוע אצלנו קורה עכשיו, כי אחר כך יהיה בעייתי להעביר אותו. אז אנחנו מדברים על שתי נקודות בזמן שביניהם הולך לקרות משהו. אנחנו גם יודעים שיש לארצות הברית חוב של 9-10 טריליון דולר, שהם צריכים למחזר בפרק הזמן הזה. זה מה שנקרא, נשאר להם עוד מהתקופה של ההדפסות של הקורונה. וזה כאילו בול בפרק זמן הזה, זה מטורף. וזה בדיוק בחלון הזמנים הזה. 8 חודשים כזה, יפה. כן. אז אנחנו יודעים שהוא צריך להביא את הכסף הזה. בשיעור גדול, זאת אומרת, אנחנו מדברים על טריליוני שקלים. טריליוני דולרים. כן. ואנחנו גם מבינים שיש לנו אירוע מלחמתי, שבו כבר התחילו לפמפם לנו מבחינת הנרטיב, את העלויות הכלכליות שלו. זאת אומרת, בימים האחרונים כבר דיברו איתנו על זה שהמלחמה הזאת עולה $1 מיליארד ליום לארצות הברית, וכבר התחילו לסגנל לנו שצבא ארצות הברית ביקש להקדים תקציב של $50 מיליארד, שאמור להגיע אליו במהלך השנה, ולמשוך אותו עכשיו, לפגות אותו עכשיו. דבר שאומר, מסמן לנו נקודה עתידית בזמן, שבו הכסף הזה יהיה חסר. אנחנו מבינים גם שהתקציב הזה מן הסתם יגדל, עוד ועוד זה הסיבה שעושים מלחמות. הסיבה שעושים מלחמות, אחת הסיבות העיקריות, היא באמת כדי שהממשלה תיאלץ להדפיס הרבה מאוד כסף, שעובר דרך הצ'אנלים של ה-Military Industrial Complex, אל כל החבר'ה שצריכים להרוויח מהאירוע הזה. לכן אנחנו מבינים שאירוע בסדר גודל של ישראל-איראן, עם מעורבות ישירה של ארצות הברית בתוך האירוע הזה, זה אירוע עם הרבה מאוד כסף שהולך להיות מודפס בקרוב. הרבה מאוד כסף. וגם אנחנו יודעים שמאחורי הקלעים יש, כמובן, אנחנו יודעים שיש לנו את הפרונט, אבל מאחורי הקלעים, יש פה את המלחמה הכלכלית הסמויה, שהיא באה בכל מיני אלמנטים, אפשר לדבר על נפט, שזה, אבל המלחמה הזו היא על העליונות הכלכלית, נקרא לזה, אני אוהב לקרוא לזה דומיננטיות. דומיננטיות בכלכלת עידן הדלי, שאני אוהב להסתכל עליה כמו מיין אורגניזם, ביוטכנולוגי, שהראש והמוח החושב הוא AI, שהרגליים המקרקעות שלו, המנוע, זה המחשבים הקוונטיים, הביולוגיים, והדם שזורם בעורקים של כל הדבר הזה, דרך עורקי האינטרנט אוף תינגס, זה הבלוקצ'יין. אני אוהב להסתכל על זה ככה, ומתחת לפני השטח... זה חשוב מה שאתה אומר. זה כי זה נותן את הקונטקסט רגע, כי אנחנו יודעים, הרי אתה ואני יודעים, שכל מה שקורה עכשיו הוא חלק במחזה להוביל אותנו לאותה נקודה שבה כל התודעה תסתכל על מקום אחד, ואפשר להגיד, דיברנו עליו, אפשר לדבר על זה, אבל אני אשמור אולי את זה רגע כדי שלא נבהיל יותר מדי אנשים, אבל יהיה איזה רגע שכולם יסתכלו באותו מקום, בגלל נרטיב מאוד ספציפי שנגיע אליו, ושם יהיה איפוס הזיכרון האולטימטיבי לאוכלוסייה. כל הזוועות וכל הפרות שנעשו עד אותה הרגע, יתאפסו, ויהיה את הגושפנקה להתחיל את הדבר הבא. אתה לקחת את זה צעד אחד קדימה, שהוא מאוד יפה, כדי שאנשים ממש יוכלו להתחבר לזה. בדיוק, קרקע אותנו. אני אתן עוד איזשהו שלב שהיה באמצע. אחת השיחות היותר טובות ששמעתי על כלכלה, שיצא ממש לאחרונה, היה שיחה בין ג'פרי אפסטיין לסטיב בנון. שמה, ראיתי חלק. היה לנו פה בעצם, מדובר על זה שיש להם משהו כמו 19 שעות של שיחות מוקלטות, שסטיב בנון, אחד המוחות המבריקים בעולם בתחום של מקרו-כלכלה, הוא גם אחד הבנקאים, היה גם בנון בנק, למי שלא יודע. היה אחד הבנקאים המובילים בעולם, עבד בפרמות הכי גדולות שיש, הוא מכיר את המערכת הזאת מאוד טוב מבפנים, הוא גם מכיר את המערכת הפוליטית מאוד טוב מבפנים, והוא גם האידיאולוג הראשי של כל מה שנקרא מגה מובמנט שהביאה את טראמפ לתפקיד שלה, והוא גם היה האידיאולוג הראשי שהביא את טראמפ לנשיאות הראשונה שלו. משמן את הגלגלים. בן אדם מאוד מאוד חכם, אוקיי?
עם הרבה מאוד הבנה על איך המערכות באופן כללי עובדות, והוא בעצם קיים 19 שעות של שיחות מהקדנציה הקודמת של טראמפ. זאת אומרת, לפני שתיקי אפסטיין נחשפו, לפני שעצרו אותו ב-2019, באוגוסט, זה היה ביום הולדת שלי, ב10/8, למי שלא יודע. אז האירוע הזה קרה שם, ואז חודש אחרי זה נהיה קורונה בעולם, אין קשר. אין קשר, אין לא, קשר. עזוב שהיום אנחנו יודעים כן, באימיילים בעולם וזה. הכניסו דבר על אותנו זה. לכלא במקום אותם. דבר על זה. אבל לא משנה, בתוך השיחה הזאת, ג'פרי אפסטיין מוצג כאחד המוחות הכלכליים הגדולים בעולם, כידוע הטייטל שלו הוא פייננסייר, בסדר? שבאמת היה אחד הגורמים המשפיעים מבחינה כלכלית ובבנקים הבינלאומיים הכי גדולים. יש מי שיקשור אותו ישירות לרוטשילדים, זה נחשף בימים האלה, ממש. חד משמעית. אבל... וגם לקריפטו, שאנחנו נדבר על זה. כן, אז בוא נגיד, שם ספציפית בראיון הוא מוצג בתור האיש הכי חכם בחדר, שבוא נדבר על זה שבחדר הזה יש את הבנקאים המובילים ביותר בעולם, כמו ברננקי ב-2008. אוקיי? אז אנחנו צריכים להבין שהוא מוגדר על ידם כהכי הטופ של הטופ, ושמסופר שם שהוא היה אחד מהחברים בוועדה המשולשת. למי שלא מכיר, ועדה המשולשת זה הוועדה כמעט הכי משפיעה בעולם, יש את ה-Committee of 300 ויש עוד כמה חבר'ה, אבל זה אחד העמדות מפתח הכי משמעותיות בעולם. מתוך המיקום הזה שעשיתי לנו, מתקיימת שיחה בין שתי המוחות האלה, ובשיחה הזאת בעצם נוצרת שיחה על 2008. מה קרה ב-2008? ג'פרי אפסטיין מתאר שהוא היה בכלא באותם ימים, ושהוא בעצם היה טלפון כאן וטלפון כאן, והוא מחזיק את שתי הטלפונים, שזה פייפון בכלא, שיש לך איזה 20 דקות שיחה ביום, והוא מנהל את המשבר עם שתי הבנקים הגדולים ביותר בעולם, ככה, מתוך הכלא. עכשיו, בתוך השיחה הזאת, מנסים לבקש ממנו, זאת אומרת, בנון מבקש ממנו, להסביר מה היה האירוע הזה, ופה הוא נותן איזושהי תפיסה מערכתית מאוד יפה, כי הוא בעצם שואל אותו, תגיד, זה היה סטרוק או heart attack? ואז הוא אומר, זה היה שניהם, ואז הוא מנסה להסביר רגע, מה היה הקריסה הזאת, והוא מסביר שהמערכת הזאת היא לא מערכת מכנית. לפי הדרך שבה הוא מבין את זה, ומדובר באיש, אחד היחידים שמבינים את המערכת כולה, איש סוד. הוא בא ובעצם מסביר לנו שהמערכת הכלכלית שלנו היא יצור חי. והדבר שהוא בא להסביר זה שבעצם, אם יש לך משהו מכני שמתקלקל, אז אתה יכול לקחת את החלק המקולקל הזה, את הלוח הזה נגיד, ואפילו אם זה במעבד, okay? ואתה פשוט מחליף את המעבד, והמערכת חוזרת לרוץ. סידרת את המזגן. כן, הכל בסדר, עובד. במערכת חיה, האירוע הוא שהמערכת יכולה למות. בדיוק. ופה זה משהו שקשה לנו כבני אדם להבין שכשיש מערכת שהיא חיה, היא יכולה למות. ואם המערכת הכלכלית מתה, אז אני מנסה תמיד להסביר לנו שהאנושות שלנו, המטריקס הזה, הכלכלי שאנחנו חיים בו, כלכלי, פוליטי, גיאופוליטי, whatever שאתם רוצים לקרוא לו, המטריקס הזה הוא ישות חיה, והיא בסופו של דבר, אם אנחנו נצמצם אותה למינימום פונקציות שלה, היא ה-life support system של המין האנושי. ומתוקף המקום הזה, החלק הכלכלי הוא שהאנושות חיה על אשראי זול, שהוא הדם בוורידים שלה, ומה שמנשים את המערכת, זאת אומרת, אנחנו מונשמים ומורדמים בתוכה, על ידי התקשורת. אז בעצם התקשורת מרדימה ומנשימה את הציבור, ומה שבעצם מזרים לה את הדם זה אשראי זול. ועכשיו כשאנחנו מסתכלים על המערכת מהלבל הזה, אנחנו צריכים להבין שאם המערכת מתה, אנחנו מתים בתוכה. וזה האירוע שהיה פה רגעים לפני מה שקרה כאן ב-2008. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שמה שהם בתפיסת עולם, ברגע שג'פרי אפסטיין הכניס להם את התפיסת עולם הזאת על המערכת,
אז הם הבינו שהדבר שצריך לקרות כאן זה QE. מה זה QE? אנחנו נכנסים למציאות שהיא שוק תרפי. מאז אנחנו חווים את זה, כי האנושות חווה הרבה שוקים. אבל מה זה השוק הזה? זה אני, הרופא, לוקח את השוקר, ועושה קליר, בום. נותן איזה בום כללי לאוכלוסייה, איזה שוק כללי לאוכלוסייה, ומתמרץ אותה בחזרה. זאת אומרת, אני חייב לייצר שוק שייתן לי את התירוץ להזרים את הדם. מה זה הדם? הדם זה הכסף שרץ בתוך הגוף הזה. חד משמעית. אוקיי? זה הנזילות הזאת. אוקיי. אז בעצם אנחנו חייבים לתת שוק שייתן לנו את היכולת לתת נזילות, לפמפם נזילות אל תוך המערכת. Problem Reaction Solution, מנות דם. מאז אנחנו בתוך המנגנון הזה. מנות דם, ממש ככה. יופי. עכשיו, המנות היו מאוד מאוד גדולות מ-2008, היינו בעשור שלם של QE, נגמר בקורונה, ובקורונה הפכנו עוד פעם לבום. שוק, הדפסת טריליונים, עכשיו אנחנו נהיה בבום הנוסף. אבל מה שהפד עשה מאז לשוק הגדול הזה, זה שהוא המשיך לעשות החייאה. כי בעצם הפד בא ואמר, אני עכשיו ממשיך אחרי השוק שעשיתי עם השוקר, אני ממשיך לפמפם החייאה ידנית, ואני ממשיך להזרים, אבל בקפסולות קטנות, 40 מיליארד דולר כל פרק זמן מסוים. זאת אומרת, במנות מדודות. בין השוקים, יש המשך של ההחייאה הידנית בווליום יותר נמוך ובמנות יותר קטנות. עכשיו, זה האירוע הכלכלי של המערכת שאנחנו, ככל הנראה, מנסים, זה היה תחת מדיניות מה שנקרא soft landing. הסופט לנדינג הזה, זה כאילו נחיתת אונס רכה כזאת. מישהו מרגיש שזה רך מה שקורה פה? לא, אין, בדיוק, אנחנו בבמפי רייד. ולכן הם הבינו, מה שקרה עכשיו, זה שממשל טראמפ הבין, עברנו את הנקודה הזאת. לא נוכל יותר להמשיך את המדיניות הזאת של הסופט לנדינג, ואנחנו נצטרך לעשות hard break. ההארד ברייק הזה הוא בעצם קורע את העולם לשתיים. מה זה אומר? זה אומר, המערכת הכלכלית שלנו מבינה שיש איברים שלא יכולים להמשיך לקבל הזרמה של דם בתוך המערכת. האיברים האלה צריך לקטוע אותם. מה זה האיברים האלה שאנחנו צריכים לקטוע אותם? כל מיני אזורי עימות בעולם שארצות הברית לא יכולה לתחזק יותר. כל מיני בסיסים בעולם שארצות הברית לא יכולה יותר להמשיך להזרים אליהם את הדם הזה. ובתוך הגוף הזה שנוצר, בעצם ארצות הברית קוטעת איברים שלא יכולים להמשיך לקבל חמצן ודם אליהם. זה hard break, שבעצם קורע את העולם לשתיים, מצמצם את ארצות הברית לחצי עולם, ובעצם מפריד את הצד השני לסין. זה קורה עכשיו. ואת זה אנחנו רואים הכי טוב, דרך שוק הזהב והכסף, שבו אנחנו רואים פתאום שתי רמות מחיר של מה שהיה פעם ספוט אחד. במיוחד בסילבר. אתה רואה את זה בצורה שפתאום סילבר בצד אחד של העולם נסחר ב-$144, ובצד השני של העולם מתרסק ל$90, $80, $70. אתה רואה את הפער בין שני הצדדים של המערכת. עכשיו, הדבר שאתה לקחת אותנו קדימה, זה שאתה באת ואמרת, המערכת החדשה היא לא יצור חי ביולוגי. היא ביו-סינתטי. כלומר, המערכת הזאת נשארת יצור חי, אבל הוא יצור חי עם יכולות שיתנו לו את היכולת to extend himself. ממש ככה. אבל ממש. שזה ה-IoT, ביג טיים. בדיוק. והנקודה שאתה באת ואמרת, אז הם לוקחים את הדבר הביולוגי הזה, שהוא המערכת החיה שלנו, אבל הם מוסיפים לו עוד מנגנון, שהוא הצד הסינתטי של המערכת, שימנע את הכשלים שגרמו למותה של המערכת הישנה. אתה יודע, באיזשהו מקום... מכאן אתה ממשיך. לא, באיזשהו מקום, אם אני מתחבר, קודם כל, אמרת הרבה דברים, אפשר לעשות unpacking להרבה דברים, אבל אם אני אתרכז שנייה באנלוגיה שלנו, איך שאני דמיינתי את זה תוך כדי שדיברת, אז אם אנחנו מסתכלים על איזשהו גוף, והוא מקבל את האירועי דם שלו, שזה בעצם כל ההדפסות כסף, אם זה דרך אג"חים והכל. והגוף הזה,
מקבל את האדם, ובמקביל יש צינור שיוצא ממנו לגוף אחר, גוף חדש, ומה שנכנס אליו יוצא ועובר דרכו לתוך הגוף החדש הזה. חלק מהדברים בגוף החדש זה כאילו סוג של תאומים סיאמיים. מין רפליקה כזאת, דיגיטלית של הישן, וזה אני אוהב לקרוא לזה ווב 2.5. זה המקום שבו ה-old guard וה-new guard בעצם נפגשים. העולם החדש הזה, שעוד הלפיתה של העולם הישן לא מאפשרת לו לגמרי לצאת ולרוץ, נפגשת באיזשהו מדיום ביניים כזה, שעכשיו אנחנו רק מתחילים לעבור אליו. אני מסכים איתך. וזה מה שמעניין פה, כי ברגע שאנחנו קולטים שיש תחנות ביניים בדרך, אבל מתישהו הסכר פשוט הולך, הרגולציה שהיא מניפולציה, היא לא תוכל להחזיק את ה-AI, אנחנו לא נוכל להחזיק את זה לאורך זמן, אנחנו עכשיו חושבים שאנחנו מחזיקים את זה, והסיבה הגדולה גם זה, כי מי שמושך בחוטים לא רוצה שנחזיק את זה. הם הרי רוצים את ה-AI economy, הם הרי רוצים את ה-AI false god, הרי הם סוגדי אלילים, הם הכי ישמחו להפוך את כולנו ולחבר אותנו לגריד הזה בעצם, שכולנו, הרי היום בואו, אנחנו מסתכלים ימינה שמאלה ומה אנחנו רואים? אנחנו רואים שב-attention economy די עשו לנו שחמט כבר. רוב האנשים לא יודעים להחזיק מיקוד ונוכחות כבר היום, ומדובר על אנשים במנעד גילאים. ויותר מזה, שאדם יושב כאן ומדבר שבוע אחרי שבוע, וגם אני, ויש איזושהי ויברציה, יש איזשהו תדר של אמת, יש איזושהי קריאה לפעולה. הרבה מאוד אנשים, גם כשהם מבינים את זה, לא פועלים. יש איזה שיתוק מסוים של העדר כרגע, שנוצר מזה שהפוקוס נמצא במקום לא נכון, ברכאות, או במקום שפשוט הוא לא יעיל אנרגטי לאותו אחד. אז אנחנו באמת, האנלוגיה שלך היא באה לתת את הדגש, ומה שיפה לראות באמת, שפה יש את ההזדמנות הזו, להבין שאם אנחנו בעצם מעבירים, אדם כרגע מהמערכת הנוכחית, זורם באיזושהי צורה, למשהו חדש, אנחנו יכולים להסתכל לאיפה הכדור מתגלגל, ולכוון לשם כדי להתרחב, להרחיב את הנוכחות שלנו במרחב. נכון. ופה בא בעיניי התפקיד האקסקלוסיבי. אתה יכול להרחיב את הייצוג שלך באותה מערכת. הכוח הפרופורציונלי שלך גדל נטו, כי אני שנייה זיהיתי. ואגב, זה מה שהיופי, אנחנו תכף ניכנס פה לעוד משהו שאמרת, אבל היופי בבלוקצ'יין, עזבו שנייה, טוב או רע, אני אמרתי, מוסר זה סובייקטיבי. יש אנשים שאתם תראו אותם כנוראיים, אבל ברמה הנשמתית הוא חי את הייעוד שלו. ואתם לא תוכלו להגיד שהוא לא חי, אם הוא הולך לישון בלילה והוא בטוב, הוא חי את הייעוד שלו. אז יש לנו את האלמנט הזה, שהקריפטו זה המקום היחידי בהיסטוריה מבחינה כלכלית, אמנם הכל מנוהל והכל ניתן לנו בזמן הנכון, אבל המסה התאגידית היא מאחרת לעומת המשקיע הפרטי שיש לו את הפוטנציאל להקדים. זה שיש את מה שנקרא, שתלו לנו את זה במרחב, זה לא אומר אבל שכל הבנקים וכל המערכות הם כולם צעד אחד לפנינו. פעם ראשונה... מה שאתה בא להגיד זה שבעצם ה-early mover advantage נמצא בפעם הראשונה בשכבה התחתונה ולא בשכבה העליונה. בדיוק. וזה למה הטכנולוגיה הזאת היא טוב או רע, היא מביאה הזדמנות קוונטית, כן ליצור איזשהו איזון זמני. בנקודת זמן הזאת בין השליטה האולטימטיבית, ששוב אני לא בא כרע או טוב, לחופש, יש הזדמנות לאנשים באמת לפעול אחרת מהקרמה הבין-דורית הקודמת, וכן לקחת שפע ולפזר אותו. אתה יודע, אחד המורים שאני לומד ממנו הרבה בתחום, הוא אומר, והוא עושה הרבה כסף מהדבר הזה, והוא לוקח את הכסף שלו, והוא אשכרה בונה תשתית, אם זה איזושהי אפליקציה מסוימת, הוא אומר, איפה כל המיליארדרים של הקריפטו האלה, שמבינים עניין ורואים את זה, איפה אנחנו, איפה המסה שלנו, לקחת את המשאבים, ואשכרה לפעול שונה מהדור האגרנט שהגיע לפני. אז יש פה באמת איזושהי הזדמנות קוונטית שהיא תהיה פתוחה, לאנשים שהעין הראשונה שלהם פתוחה. והיא יכולה ללבוש הרבה צורות. העברת ההון הגדולה ביותר בהיסטוריה קורית ממש עכשיו, ואתה עדיין לא במשחק. זה לא עוד משבר, מדובר במעבר היסטורי בין מערכות כלכליות, מהסוג שמתרחש אחת ל100 שנה. יחד עם המערכת שעוברת, כך גם עובר ההון שנמצא בתוכה. ואנחנו חווים את זה בתור ירידת ערך. שחיקה של המטבע שלנו שנשחק ונשחק. ההון גם הוא זז יחד עם המערכות, ועובר ממערכת הישנה אל המערכת החדשה. והדבר הזה בעצם מחייב אותנו לבצע שינוי פוזיציה. אחד הפתרונות האלה נמצא בעולם הקריפטו. שוק ענק של $4 טריליון שהולך לגדול בצורה דרמטית
בשנת 2026. קורס Next Level קריפטו שהפקנו במיוחד עבורכם מגיע כחבילה שלמה כדי שתוכלו לנצל את חלון ההזדמנויות הנדיר הזה שמתרחש אחת ל100 שנה, וגם אתם תוכלו להיות שותפים בהעברת ההון הגדולה ביותר בהיסטוריה. הצטרפו אלינו עכשיו, הירשמו לקורס, כל הפרטים כאן למטה. אני כן הייתי אבל רוצה שנייה לתת את הדגש על המתכות. כי כשאנחנו לכאורה מתעוררים, מה אומרים? יש לנו את הגלולה הצלולה, את הגלולה האדומה ואת הגלולה הכחולה. אז אנחנו מציעים, וגם אדם מציע את זה, אנחנו מציעים להסתכל על הגלולה הצלולה. זה אומר שדרך האמצע היא הדרך שתאפשר לי הכי הרבה מרחב תמרון. אז אני כן יכול לראות שאם באתי מנרטיב שאני מאמין ליועצי השקעות, אני מאמין לאנשי מקצוע, אני מאמין שהבנק בטוח, הנרטיב הנגדי שמחכה לי הוא זהב וביטקוין. עכשיו, אני לא אומר שזה לא נכון. אני רק אומר שבדרך האמצע אנחנו נוכל להיפתח להזדמנויות רחבות יותר. נכון. וזהב וביטקוין מציגים בתוכם דיסוננס קוגניטיבי מאוד עמוק. ואני כן רוצה לקשר את זה למה שאמרת, כי אתה אמרת הרבה ויפה. היום אנחנו יודעים באופן ודאי, שהבובות נקרא לזה יותר בחירות, כמו ג'פרי אפשטיין והכל, שאפשר לדבר גם על המהות האנרגטית שלהם בהמשך, אבל הם פשוט ארכיטקטים, הם היו ארכיטקטים משמעותיים למה שנקרא הבלוקצ'יין אקונומי שבדרך. אנחנו ראינו את זה באימיילים, אנחנו רואים את המימון המוקדם של הביטקוין, אנחנו רואים את המפגשים החוזרים והנשנים עם היוצרים של הביטקוין, של ג'פרי אפשטיין, ההתעניינות שלו בכל מיני רגולטורים, כמו גרי גנסלר, זה שחנק את התעשייה במשך שנים, אנחנו רואים איך כל החוטים מתחברים. ועכשיו אני כן אכניס פה איזשהו משהו. אנחנו יודעים שכל מי שמקסימליסט נמצא בקיבוץ תודעתי. ואם יש משהו ברור בתחום הקריפטו, שאת הבמות הגדולות מקבלים אותם המקסימליסטים של הביטקוין. ואני לא נגד ביטקוין, אבל אני כן רוצה להגיד דבר כזה. היום אנחנו יודעים שהפרשה שנקראה ETHgate היא פרשה אמיתית לחלוטין. ואני רוצה לפרט על זה שנייה ברשותך. וזה חשוב כי מדובר פה על ידע שבעברית, נגענו פה בשידורים הקודמים, אני נוגע בו בערוץ, אבל אין לו חשיפה בכלל כי הוא לא סקסי, מה שנקרא. המונופול הראשוני שג'פרי וחבריו ניסו ליצור בעזרת המערכת הזאת, היא מונופול לביטקוין ואיתריום. זה היה הסטטוס קוו שהם רצו לייצר, מה שנקרא רגולטורי קפצ'ר, ולהשאיר את כל המתחרים בחוץ כדי ליצור ממש כלכלה ישנה על הדיגיטל. בוא נזכיר לכולם שוויטאליק היה פה בארץ, לפני שהוא התחיל את ביטקוין, הוא בא לישראל, את ביטקוין, את איתריום, הוא בא לישראל, אסף פה קצת אפילו מימון טיפה, ואז הוא הלך והתניע את המהלך הזה. ואיפה הוא היה? בוא נזכיר גם שהימים המוקדמים של ביטקוין היו פה בארץ, ובוא נזכיר עוד דבר אחד חשוב. משהו ממש חשוב. מדינת ישראל היא כאילו, זה כזה התחיל פה, ואז הם אמרו, זה לא יכול להתפתח מכאן, זה צריך לצאת החוצה לעולם מארצות הברית, ממקום יותר גדול. ואז בעצם כל התעשייה הזאת עברה לשם. אבל המקור שלה הוא פה בארץ. וגם פה, זה חשוב רק לשים דגש על הפה, מה זה פה? רגע, אני רק אסגור את זה. תסגור על זה. בישראל הייתה תעשייה של מה שנקרא אופציות בינאריות. אופציות בינאריות זה היה השקעות במטבעות, בבורסות פנימיות, שעושות סוג של הונאה, על היחס בין פערי מטבעות, כמו השקעות בשוק המטח, אבל בבורסות פנימיות כאלה. עכשיו, זה היה סוג של משהו שישראל הייתה מאוד מוכרת בעולם כהאב מרכזי שלו. זה אומר שזה כמו שאנחנו מכירים את העוקץ הניגרי, אז העוקץ הישראלי בעולם היה אופציות בינאריות, וזה יצא מפה. והיה לנו בעצם... אחד מיני רבים. עד לרמה שמדינות בעולם באו וכאילו בנקים ישראלים התחילו לקבל bad reputation, ואנחנו התחלנו לקבל הזהרות מהעולם שאנחנו צריכים לשתק את האופרציה הזאת. כי בעצם היו מתקשרים מכאן לאנשים בחול, מושכים את הכספים שלהם לטובת השקעה באופציות האלה, אבל מה בעצם קורה שם? יש בורסה פנימית שמנהלת שוק של מטבעות, והרווח שלך הוא על היחס בין המטבעות האלה.
מה שהם עשו בשלב מסוים זה שהם פשוט סגרו את האופרציה הזאת, והם שינו אותה לתחום הקריפטו, כי זה בדיוק אותה אופרציה. עכשיו, מי שמכיר את המומחים להשקעות הוותיקים שיש בישראל מאותם ימים, אני קצת מכיר, באופן אישי, יודע שהם הפכו להיות התשתית של המסחר בקריפטו. תחשוב, זה בנוי בדיוק אותו דבר. ופשוט סגרו אופרציה אחת, והמירו אותה להיות הבסיס של מה שיניע את המסחר בקריפטו, ומשם זה, טק, התחיל לרוץ. אז הסיפור של קריפטו והדרך שבה אנחנו סוחרים בו היום, בצורה ספקולטיבית של מטבעות וזה, קזינו. זה גם התחיל פה. שאנחנו אומרים פה גם, אני יודע שאנחנו בהבנה לגבי הדבר הזה, יש את השטח הגיאוגרפי ויש את נקרא לזה, הישות האנרגטית, ואני חושב שיש איזשהו פספוס מסוים לפעמים, נכון. כי אנחנו אוהבים להיות בפלגנות, ולהגיד, זה ישראל, זה זה. כשאנחנו יורדים לאסנס של הדבר, אנחנו מבינים שיש את התא בתוך התא, שהוא נמצא בתוך הארגון ביון הזה, אני לא אפילו להגיד שמות, בתוך הארגון ביון הזה, ובתוך הארגון ביון הזה, ובתוך הארגון ביון הזה, והפרגמנטליות הזו לכאורה נראית נפרדת, אבל בסופו של יום הם אחד. אז נכון שיש אלמנט גיאוגרפי, אבל האלמנט האנרגטי הוא מאוחד. נכון. וזה למה, כשאנחנו מדברים על הדברים האלה, ולצורך העניין אנחנו נגיד מדברים על איזה אסונות טרור שקרו בעולם, ואסונות זה, ונגיד היום אנחנו אומרים, הבחור עם האי, הוא היה פעיל של סוכנות ביון ישראלית, אנחנו רואים את זה באימיילים, אנחנו רואים את הדברים האלה, אבל חשוב להבין שזה לא ישראלית, זה הישות הציונית. נכון. הישות הציונית, שאני עכשיו אתן לזה זה, אבל שהיא בעצם איזשהו פרזיט מחשבתי שמתלבש על כולנו, מה שנקרא בבילון. והתוכנית שלהם הייתה, אני עכשיו מקשר את זה. באמת, אחרי שהבנו שהם הפכו את כולנו לאיזה שהם מנסים להפוך דור שלם למאמרים דרך הקריפטו הזה בעצם, הם מנסים להפוך אותנו למכורים, מה שנקרא, בוא נשחק קנדי קראש על המסך ונרוויח מזה כסף, Wall-E Economy, אז אחרי שהם לקחו אותנו לשם בטריפ דאון ממורי ליין הזה, הם באמת דרך מה שנקרא regulatory capture, הם ניסו לקחת את הכלכלה החדשה הזאת, חבר'ה, בלוקצ'יין, זה כמו בעיניי, כן, ברמה ההוליסטית, זה כמו שהשמש זורחת מחר, ה-AI והבלוקצ'יין הם התחתנו מזמן, אנשים לא מבינים, והאינטרנט, ולכן זה חייב לקרות. התפתחות התודעה והתפתחות טכנולוגית היא רק בכיוון אחד. אי אפשר לעצור את המומנטום האנרגטי הזה שנקרא המעבר לעידן הדלי. ואפשר לדבר על זה בהקשר של זהב, אבל כאן מה שהם ניסו לעשות, והם לא הצליחו, זה ממש לצמצם את כל האינובציה לשתי רשתות שהן כל כך צולעות, כל כך מוגבלות, שזה יהיה ממש כמו להחליף נבלה בטרפה. ומה שהיפה היה לראות, באימיילים של אפשטיין לא אני המצאתי, ואפשר לדבר על זה, האם האימיילים שקיבלנו זה אמיתי או לא, זה משחק. שהם פחדו מריפל. לא רק שהם פחדו מריפל, סרטון מלפני כמה ימים שהם יושבים על הבמה בכנס באוסטרליה 2026, המנכ"ל של ריפל, הנשיאה ועוד איזה בכיר, ומאחורה יש שקף ענק שכתוב XRP is the North Star of Ripple, והם מדברים על זה שאחד מהמקימים של ריפל תמיד אמר, אני רואה ומזהה מאיפה מגיעות ההתקפות עלינו, והוא היה קונספירטור, קוראים לו קריס לארסן, והוא דיבר על ג'פרי אפשטיין, והוא דיבר על המקומות האלו, ואנחנו יודעים שבאזורי 2016 ו-2017 הם מימנו בתשלומי ביטקוין, יש הוכחות על הבלוקצ'יין, משפיענים, כדי ללכלך על הדבר הזה. הפחד הגיע מזה שיש איזה איזון אנרגטי שנכנס למשוואה, כשהמונופול של מה שנקרא האנשים הבכירים שנמצאים באמצע עם האגו הגדול מבוטל. יש משהו שעדיין לא סיימתי לפתח אותו, אז אין לי עדיין את התוצאות הסופיות שלו, אבל אני אשתף אותך בתוך התהליך. אוקיי. יש איש בכיר שאנחנו נארח כאן בקרוב, בתחום החדשנות, טכנולוגיה וקריפטו. יש לי חשד, אני חושב שאני יודע מזה. לא, אתה לא. אני לא מישהו מהמיליה שלנו. מישהו ש... כן, היה לי זה, טוב, דבר על זה, אוקיי. קיצר, התיאוריה, הגישה שלו, זה לא תיאוריה. כן, כן. הוא פרופסור בתחום שלו, או דוקטור בתחום שלו. אומרת כזה דבר, כל שוק הקריפטו מבוסס בבסיס שלו, זאת אומרת,
מה שמגבה אותו מבחינת השווי, זה כמות הביטקוין שכל פרויקט מחזיק. עכשיו, אני אתן סתם דוגמה, נגיד איתריום, לפי הדרך שבה הוא מסביר לי את זה, היוצר של איתריום מחזיק X ביטקוין שמגבה את איתריום. ובעצם איתריום מקבל את השווי שלו ביחס לביטקוין. זאת אומרת, זאת הסיבה שהם קוראים לו זהב דיגיטלי. כי הוא נקודת הייחוס לשווי של שאר המטבעות. זאת אומרת, הרזרבה שמחזיקה אותו היא בביטקוין. ואז בעצם השאלה היא רק מה היחס בין כמות המטבעות שהונפקו מאותו מיזם, אל מול כמות הביטקוין שבעצם היא הרזרבה שלו. עכשיו, למה זה חשוב? כי אז אתה יכול לדעת בכל רגע נתון מה יהיה השווי של כל מטבע. כי הוא תמיד יהיה באותו יחס, ואם הוא לא באותו יחס, אז הוא יתקן לאותו יחס. כי הוא חייב להיות ביחס לרזרבה שלו. משם הוא מקבל את ה... עכשיו רגע, עוד שאלה. לא עוד שאלה, עוד משהו שהוא אומר. אז הוא אומר לך, טוב, ברגע שאתה מבין את זה, אז השאלה הנשאלת היא, מתי הם קנו את הביטקוין? לפי איזה שער? אז הוא אומר לי, אנחנו יודעים מתי למשל הבעלים של איתריום, באיזה טווח מחירים הוא קנה את הביטקוין שלו. כן. עכשיו, היות ואנחנו יודעים באיזה טווח הוא קנה את הביטקוין שלו, כל מה שאנחנו צריכים לבדוק, זה פשוט מה הסימטריה, ואם הוא נמצא באותו טווח. וזהו, ואתה תדע כל הזמן מה המצב של המטבעות, כי ביטקוין הוא השמש, ושאר הכוכבים סובבים אותו. היא נקודת הייחוס, הוא נקודת הייחוס שלהם. זה כמו שאתה מודד את הכלכלה ביחס לזהב, או ביחס לדולר. היא תראה אחרת לגמרי. אבל הפרופורציות תמיד יישארו. במערכת הפיאט, השמש זה הדולר, וכל שאר המטבעות סובבים סביבה, באותו יחס, זאת אומרת, המרחק של כל גוף, הוא תמיד נשאר זהה מהדולר. יש נקודות שבהם הוא יותר קרוב, ונקודות שבהם הוא יותר רחוק. אבל הוא אותו יחס כל הזמן. הבנת למה אני מתכוון? אני מבין למה אתה מתכוון. הוא לא יכול לחרוג מהטווח הזה. אלא אם החלטת שיש שמש חדשה עכשיו במשוואה. עכשיו, ברגע שאתה מבין שזה הכל מודל של כוכבים, אתה רק צריך לבוא ולהסתכל על המערכת השמש הזאת שהם בנו, להבין מי השמש באותה מערכת, איזה סוג של כוכב נתן ייצוג לכל מטבע, אתה תדע את זה לפי הצבע שלו, לפי האנרגיה שלו, התדר שלו, הדרך שבה הם מוכרים את הסיפור שלו, מה הוא אמור להיות, איזה כוכב הוא אמור להיות בתוך המערכת הזאת. כי כמו שאתה אמרת, Ripple is the North Star. זאת אומרת, הם הגדירו איזה סוג של כוכב נמצא שם, אבל הם גם אמרו, הוא לא השמש. ברגע שהם באים ואומרים, he is the North Star, אני יודע למפות אותו במפה הזאת. ואני גם אדע מה היחס שאמור להיות לו ביחס לשמש. ואני גם אדע שלצורך העניין במערכת הזאת, בוא נקרא לזה, איתריום אמור להיות הירח. כי אני יודע שזה צבוע בזהב, זה צבוע בכסף, זה השמש, זה הירח, ואחר כך באים כל שאר הכוכבים. אני מבין את זה. זה אומר שיש לנו כלי ודרך ויכולת, אם אנחנו נבין שכל אחד מהם מקבל את היחס שלו, מזה שיש להם רזרבה כלשהי, שהיא מה שנותן את השווי ביחס לאותה רזרבה, הדבר היחיד שאנחנו צריכים לראות זה אם הוא יצא מהטווח, ואז הוא יתקן ויחזור לטווח, או שלא. זהו. אוקיי. והדבר הנוסף הוא שהשמש בימים אלה מוחלפת. זאת אומרת, בעולם הקריפטו, בעצם באים ואומרים לך, מה שיהיה החלק היחסי, הוא כבר לא יהיה ביטקוין. הוא יהיה מטבע דולר דיגיטלי, סטייבל קוין. כלומר, הם רוצים שעכשיו כל שאר המטבעות יקבלו את הערך שלהם, אבל לא ביחס לביטקוין, אלא ביחס לדולר. וזה האירוע שקורה עכשיו עם ה-Genius Act.
ובגלל זה יש עכשיו שינוי מהותי ביכולת שלנו לאמוד את השווי של כל שאר המטבעות, כי השאלה היא, האם אני מודד את המערכת על בסיס הדולר או על בסיס זהב? זה השינוי שחל כרגע. אוקיי. אתה יודע מה יפה בסיפור? שאנחנו הרי יודעים שהעולם רץ על נומרולוגיה, גימטריה, אסטרולוגיה וסימבוליקה. אתה יודע, בן אדם שבאמת העין הראשונה שלו פתוחה, הוא מבין, לצורך העניין, שאנשים יגידו, בגלל האירוע הזה והזה שפורסם בעיתון, השוק ירד. אבל אם אני אלך מתחת לפני השטח, ואני אבין את האסטרולוגיה והנומרולוגיה, אני אדע. עכשיו, אני אהבתי שעשית את האנלוגיה לכוכבים. מי שמעוניין לצלול לזה לעומק ולראות לצורך העניין למה ביטקוין זה גם זהוס במיתולוגיה היוונית ודברים כאלה, למה XRP זה מרקורי, אז יש לי פרק שלם על זה בערוץ, אתם מוזמנים. מה שאני כן רוצה להשתמש באנלוגיה שלך, כי מה שהיה מעניין, שאנחנו נמצאים כרגע במקום שדורש הרבה צניעות. למה? בטח אנשים כאלו כמו הבחור שאני בטוח שהוא נהדר, שיש להם איזושהי תזה שמבוססת על שוק, שהתנהל כולו תחת המטריה של regulatory capture, ותחת המטריה של מה שנקרא fake it until you make it. אני מראה לך פה, תסתכל פה. לא התחלנו בכלל את השוק האמיתי שנקרא שוק. הוא לא התחיל. מה שהיה עד כה, אני אוהב להגיד את זה כמו משחק כדורסל, אנחנו רק רואים את המעודדות רוקדות. ונכון שהמעודדת הכי מושכת היא ביטקוין. השמש, במחזור הזה של הכוכבים, היא כל כך קרובה אלינו באנלימה שלה, מה שנקרא, שאתם רואים בעיקר אותה. ואפילו אם אני לא מחליף אותה שנייה בסטייבל קוין, ואני נשאר באנלוגיה הזאת, היא תמשיך את האנלימה, את השמינייה הזאת שהיא עושה, והיא תתרחק, ולרגע פתאום אנחנו נזכה להתבונן בפרופורציה היחסית שלה ביחס לשאר הכוכבים. הרגע הזה, חברים וחברות יקרים ויקרות, עובדתית לא קרה. היופי הוא שכשאנחנו מגבים את זה בגרפים, אנחנו יכולים לראות גרף מעניין שהוא לא נפוץ כל כך. לקחת את הדומיננטיות של כל שוק הקריפטו, חוץ מהטופ 10, ולחלק אותה בדומיננטיות של ביטקוין. ומה שאנחנו רואים זה משהו מאוד מעניין. אנחנו רואים שכרגע פרצנו טווח של 1,500 יום של ירידה ביחס לביטקוין. שזה בדיוק הטווח שבדרך כלל אנחנו רואים. עכשיו, מה שהיה יפה לראות בסוף 2024, שכל האקשן הזה שקרה, היה איזה רגע אופורי לייט, כולנו חשבנו שטראמפ הולך להושיע אותנו, ופה כבר נפלת שאתה חושב שפוליטיקאי הולך לסדר לך את הצרות. ברגע הזה, העוצמה והדומיננטיות שנכנסה לשוק שהוא לא ביטקוין, הייתה רק 5-7% ממה שהיה בשיא של 2021. זה אומר שאנחנו בשוק דובי של 6 שנים בערך, לרוב המטבעות שהם לא ביטקוין. כל המובים שקרו, אם זה מטבעות כמו XRP או אבלנץ' או Zcash או איתריום, היו תחת מה שנקרא אש שנחנקת. לא נתנו לדבר הזה להיפתח, ויש איזו סיבה מאוד מאוד גדולה. קשור גם לסטייבל קוין, אבל זה קשור גם לאיזה שלב אנחנו נמצאים במחזה. אנחנו נמצאים כרגע בשלב הזה שבמחזה, שכל אחד מה שנקרא זורק את החץ שלו לקיר. ומאוד ברור עד כה, שכל מי שדיבר על ביטקוין, באיזשהו מקום צדק. אנחנו רואים שביטקוין, אפילו ה-XRP שמר מאוד יפה על הערך שלו, אנחנו רואים שהדברים האלה החזיקו מים, ואנחנו אומרים, אוקיי, יש פה משהו. מצד שני, אנחנו יודעים שכל סיפור סינדרלה מגיע מארגון ביון. לכן, ואני אוהב לדבר על אסון הדיבוריות, לא כדי להפחיד, רק כדי לקחת את זה בחשבון, שארגוני ביון שתלו ויצרו ישויות, בתוך ישויות ומפעלים, ושיווקו הרדוור, שיווקו חומרה, שבתוכה היה נפץ שחיכה לרגע להשמיד מאוד גורמים, שוב לכאורה כן, שהפריעו לאיזושהי אג'נדה שרצו לקדם. אנחנו שומעים על משהו שמאחוריו בוודאות עומדת סוכנות ביון, ואנחנו אומרים, רגע, אני לא אומר שזה הולך, ממש לא הולך להתפוצץ בהכרח, אבל אני אומר כבדהו וחשדהו. בן אדם שבא וטוען שהשוק נשען באופן אקסקלוסיבי על ביטקוין, ואנחנו עוד לא זכינו לראות את מה באמת הולך לקרות, כי בינתיים הכל היה מה שנקרא curated כדי להוביל את האנשים מהגלולה הכחולה לגלולה האדומה, אז אנחנו צריכים פה להיות שנייה בצניעות. אני גם לא אגיד לכם בוודאות שהמטבע שאני חושב שהכי הולך להצליח, הוא יצליח יותר אבל מה שכן, אני רוצה לשלב את האנלוגיה של הכוכבים. אנחנו יודעים באופן מתמטי, אסטרולוגי, מדויק, על מקבץ הרואים הסטטיסטי המדויק ביותר שמאפשר לנו לייצר חיזוי מסוים לאיפה אנחנו הולכים. והוא, אנחנו נותנים פה משהו פנומנלי, זה הערך הפרקטי, אחד החזקים שיהיה לכם פה היום. ליקויי ירח מלאים וליקויי חמה מלאים. אם אתם תיקחו אותם ותפרסו אותם על גבי גרף של כל נכס, ברבות על ביטקוין,
אתם תוכלו לראות את המייצג הסטטיסטי הכי אמין שיש, שנמצא מתחת, כמו שג'יי.פי מורגן אמר, billionaires use astrology, millionaires don't, נמצא מתחת לאתריפים והקראשים וכל העניינים האלו. ומה קורה עכשיו? קורה משהו מאוד מיוחד. ואני רוצה כן לתת את ה-2 cents הזה שנייה רק שתבינו לאיפה אנחנו הולכים. לאורך ההיסטוריה, בליקויי ירח מלאים, אנחנו יורדים לתוכם או יורדים מהם, אנחנו מוצאים איזושהי תחתית, בטח בליקוי ירח האחרון של מחזור ירחי. אנחנו חווינו עכשיו בשלישי לשלישי, ואמרנו שנדבר על זה גם, בשלישי לשלישי, 3-3, המספר של אתם יודעים מה, את הליקוי ירח המלא האחרון, עד תחילת 2029. בהיסטוריה של שוק הקריפטו, כשאין לנו הפרעה של ליקויי ירח מלאים ויש לנו ליקויי שמש מלאים, אנחנו זוכים לראות את התשואות הרב-שנתיות הגדולות והעוצמתיות ביותר. הפעם יש לנו אנומליה סטטיסטית שלא קרתה עוד לפני, יש לנו 3 ליקויי חמה מלאים ברצף בלי הפסק של ליקוי ירח. הם הולכים לקחת אותנו עד סוף 2028, ושם אנחנו נפגוש בשנה בלי ליקויי שמש, עם 3 ליקויי ירח מלאים. השנה שאני אטען, ואני מאמין שאדם גם שם, היא תהיה השנה קשה ביותר בעשור, שנת 2029. ואיך שאני רואה את זה, שנת 26 היא מאוד מבלבלת, אבל אנחנו בקיץ מקבלים את הליקוי שמש המלא הזה הראשון, אחרי הרבה זמן שלא מושפע מהירח. אפשר לדבר גם על מה יקרה בשורט-טרם, אבל בלונג-טרם, אני רואה את 2.5 הכי טובות במקרו, ששוק הקריפטו הזה ראה. כן. עד 28. בדיוק. ושם, בגלל הלופים החוקיים שעשו לשוק הקריפטו, שנגיד מה קרה ב-2008, אז היו כל מיני לופים חוקיים שאפשרו לנפח את השוק בצורה מסוימת. הם עושים את אותו דבר עם קריפטו. סיכוי סביר שינפחו את השוק הזה בצורה שאחר כך תעזור להם לחנוק אותו. זה יהיה מין, מה שנקרא בין הפטיש לסדן. שחררו טיפה יותר מדי ויהיה לנדינג פרודקט שכבר יש, וינפחו את זה, ואתה תוכל לקחת ולתת את הביטקוין שלך ולקחת את הבית וטה-טה-טה. ויהיה זיגזג מסוים, בתקופת ביניים הזאת שאנחנו רגולטורית ופיזיקלית לא מוכנים אליו, וב-2009 מה שיגיע, ייקח את כל הדבר הזה למטה גם. מה שאני רוצה לחדד מהדברים שאמרת, זה שלא משנה איזה מערכת אתם רואים כרגע, ולא משנה כמה היא מתקדמת, היא שייכת למערכת של שלב המעבר. בול. כל מה שאתם רואים כרגע, כל מה שאתם רואים כרגע, שייך למערכת של שלב המעבר. אני אסביר את זה בצורה יותר רחבה. אני אמרתי את זה לשמרון ולאבי, ואמרתי להם את זה תוך כדי תקשור, אז אני לא יודע אם הם הבינו את זה ברמה כזאת. אני איתך. ב-2012 המערכת נגמרה. הכל קרה. כל מה שהיה צריך לקרות קרה. היה לנו את הנרטיב של סוף הלוח של המאיה. זאת אומרת, סוף העולם. ב-2012 נגמר העולם, אין מאז שום דבר. היה לנו את הנרטיב, מי שחוקר את זה, וראה את הנרטיבים שהיו סביב אותם שנים, אז יש נרטיבים של Yellow Book ו-Looking Glass, שאומרים שזה הדברים שנתנו לאנושות את היכולת לראות את העתיד. 2 סוגים שונים של כלים, באחד מהם זה, יש פרשנות, זאת אומרת, הבן אדם שמתבונן על אותה פלטה שנותנת לו לראות מה קורה קדימה, זה דרך הפילטר שהוא עצמו, בדיוק. ואחד מהם הוא לא. Okay, אבל הדברים האלה מסתיימים בשנת 2012, והחל מאותה נקודה לא ניתן לראות קדימה מה קורה עם האנושות. אז היה גם את הנרטיבים האלה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אנחנו הגענו לאיזושהי נקודה בזמן ב-2012, שאנחנו גם ראינו את הקריסה של 2008 ואת ההמשך שלה ב-2012, ראינו את זה, ראינו שינוי תודעה משמעותי של תנועה בשם Occupy Wall Street, זאת אומרת, הדבר הזה הגיע לשטח, אנחנו ראינו את מיין סטריט, פשוט יוצאים כתנועה אנושית ענקית גדולה, לכבוש את וול סטריט ולהפיל את הדבר הזה שנקרא המערכת הכלכלית הפיננסית האמריקנית ששולטת בעולם. אנחנו ראינו את השינוי ההתנהגותי של המערכת הקפיטליסטית שהופכת להיות מערכת שפתאום מבצעת פעולות של קומוניזם, אין לדעת לומר.
זאת אומרת, הלאמה של חלקים נרחבים, וזה. ראינו את החוב האמריקני מתחיל לצבור תאוצה. זאת אומרת, אם אנחנו ראינו שעד לתקופה של ממשל ג'ורג' בוש, החוב האמריקני הוא סיים אותו ב5 טריליון, ואחר כך בתקופה של אובמה זה נהיה 15 טריליון. ואחר כך טראמפ, ביידן וטראמפ שוב, הוסיפו כל אחד בתור שלו עוד איזה 10 טריליון למשוואה, והגענו ל-40 טריליון שאנחנו היום. אז אנחנו ראינו את זה מתחיל שם. אנחנו ראינו שב-2012 הונפק גם מטבע בפורמט חדש, דיגיטלי, אחר, שהוא מה שאמור להחליף את המטבע שהיה עד לאותו רגע. ואנחנו יודעים שבכל אירוע שבו נגמרת מערכת כלכלית, יש שינוי מהותי גם בצורה של המטבע. אם אנחנו מכירים את המערכת שהייתה לנו לפני זה, שהייתה מבוססת על זהב, ואחר כך אנחנו ראינו את ההתנתקות מהגולד סטנדרט ב-1971, מעבר למטבע שהוא בעצם פיאט, שהוא ייצוג של חוב, שיטה כלכלית אחרת, ועכשיו אנחנו ראינו ב-2012 בעצם את התגובה לנפילה של מערכת הפיאט, שמבוססת חוב, שבעצם ראינו את החוב הופך להיות פתאום אקספוננציאלי, וראינו פתאום את התגובה בצורה של מטבע חדש, שנקרא ביטקוין, שהגיע לעולם. זאת אומרת, הכל קרה. אנחנו גם נסתכל על שנת 2012, ואנחנו נראה פתאום את הזינוק בזהב. פעם ראשונה, הוא היה הרבה מאוד זמן ככה יציב. אנחנו נראה פתאום את הזינוק בערכים של זהב. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על המערכת ומה שקרה לה בשנת בין 2008 ל-2012, אבל בואו נסתכל ספציפית על שנת 2012, הכל קרה. הכל קרה. כל מה שצריך לקרות כדי שמשם המערכת תמשיך לפורמט הדיגיטלי שלה, כולל האייפונים שלנו והשינויים שלנו בסושיאל מדיה, שהדרך שבה אנחנו מתקשרים הופכת להיות מבוזרת, זאת אומרת על אותו מודל של ביטקוין וכן הלאה, ההתלבשות של מערכת, העברת המידע שלנו, מהפכת המידע עם מהפכת הערך, מתלבשים על אותם מודלים שהופכים להיות האינטרנט האמיתי. מבוזרים וכן הלאה. הכל קרה. רק מה לא קרה? התודעה שלנו. התודעה של האנושות באותה תקופה, זה היה גדול עליה. היא לא הצליחה להכיל את השינוי שקרה, ואז מה שקרה זה שנהייתה רגרסיה. זאת אומרת, במקום התפתחות קדימה אל המערכת, אל המטבע החדש, ומערכת כלכלית מבוזרת, וכן מבוססת ערך דיפלציונית ולא אינפלציונית, כל הדבר שאנחנו תכף נתחיל לעבור אליו, נכון. אוקיי? האנושות עצמה עדיין לא הייתה שם. היא לא הייתה באירוע. ולכן מה שקורה מאז, זה אך ורק אירועים שמטרתם להכין את התודעה של האנושות לקראת הקפיצה שחייבת להגיע. חייבת. זאת אומרת, הדבר שהם הבינו, שהמערכת, הפעלה של האנושות, היא לא יכלה לנחות טוב על התודעה. ופה, כל מה שקורה מאז, זה פשוט פסיופ אחד ענק, ממש. שנועד להאיץ את ההתפתחות התודעתית של האנושות, כדי לפגוש את המקום, את אותו רגע בזמן, שוב. ואז צריך טריגר שממנו נמשיך הלאה. הם ניסו לעשות את זה בתקופת הקורונה, והם באו ואמרו, אוקיי, זה בדיוק הזמן לקחת את המייג'ר איבנט הזה, ולנצל אותו כהזדמנות לריסט. אשכרה קלאוס שוואב עלה, אמר את הדבר הזה, והוא אמר בוא ננצל את הקורונה, הוא הוציא את הספר שלו, ה-Great Reset, COVID-19, The Great Reset וכן הלאה, ושוב, האנושות לא הייתה מוכנה תודעתית. אז הם אמרו, אוקיי, בוא נעשה לה סטופ. כולם לבית. אתם לא צריכים לעבוד, אתם לא צריכים לעשות כלום. הדבר היחיד שאתם צריכים לעשות, כל אחד הולך לחדר שלו, יושב עם עצמו וצומח קצת. והנה אנחנו 6 שנים אחרי. עדיין לא שם.
וכדי להאיץ את התהליך הזה עוד יותר, נותנים לך כלי שנקרא AI, כדי שכל אחד מאיתנו יוכל להיכנס לחדר בשקט, ולהיות רגע על הדבר הזה, ולעשות את העלייה הזאת של וזה למה אנחנו גם כאן, שתינו. וכמובן פודקסטרים, ופודקסטים שזה דבר שנהיה נפוץ, והרשתות החברתיות שלנו שמעבירות מידע בצורה אחרת לחלוטין ממה שהיה לפני זה, וכן הלאה וכן הלאה, אבל כל האירועים הם תודעתיים. פוקוס הוא על התודעה האנושית, ממש. ברמה שאנחנו מרגישים שזה מלחמה על התודעה, זה משהו שהיום כל אחד יכול כבר להרגיש ולומר, זה, אוקיי? אבל אנחנו כבר שנייה אחת אחרי זה, כי אנחנו מבינים שיש איזשהו מחסום תודעתי, שהאנושות נמצאת בו, שזה לא משנה כמה אתה מנסה לקחת את המקל, את הנבוט, ולהכות באגוז הזה, אגוז שהוא המוח של התודעה של האנושות, אי אפשר לפצח את זה. משהו פה לא עובד. משהו פה לא קורה. עם כשעורף. לא קורה. לא משנה עם כל המכות האלה. ואז האירוע חייב להפוך להיות קינטי. זאת אומרת, הוא חייב להגיע לרמה הפריימוריאלית שלנו, שרק דרכה האנושות יודעת להסביר לעצמה למה מציאות משתנה מקצה לקצה, ומכאן מתחילים מחדש והולכים הלאה. לצערי, זה הרגע שאנחנו נמצאים בו. נכון. B2C נולדה בעצם כגשר שמחבר בין הבנקים, הרגולציות, המוסדיים, בכלל רשות המסים, רשות האכיפה, כל הדברים האלה. מצד אחד, זה כמו משולש, כן, מצד אחד. מצד שני, אנחנו מנגישים את הטכנולוגיה, כן, אתה לא צריך באמת ארנק, אתה לא צריך לבחור פרוטוקול, אתה לא צריך לדאוג לכתובת שלך, אתה לא צריך לשמור private key, אתה לא צריך שום דבר, כי יש לך חשבון שנראה כמו חשבון בנק, לצורך העניין, שאתה נכנס אליו עם יוזר ופסוורד. כמו האתר הרגיל שלי של החשבון בנק. כן, ומהצד השלישי, מהפאה השלישית בעצם, זה הנגשה ללקוח, שזה מה זה אומר בעצם? זה אומר הסברים בעברית, זה אומר חשבונית בעברית, זה אומר תשלום מיסים, זה אומר עבודה עם הבנקים הישראלים, זה אומר עבודה בשקלים. יש את המערכון עכשיו של ארץ נהדרת, הרי בסוף אנחנו יודעים שכל הסרטים, זה הכל חלק מהפרוגרמינג. נכון. בטח דברים כמו ארץ נהדרת. ואז הם עשו כאילו שלושה סרטים על המלחמה. אז יש The Revenge of the Trump, כאילו, תודה לך. טראמפ וישראל נוקמים באיראן, ואז סין ורוסיה הולכים להצטרף, זה הסרט השני, ואז יהיה הקאמבק, והסרט השלישי, וזה דיברנו על זה בהתחלה, ואני יודע, ואני יודע שגם אתה יודע, מה שנקרא, אני מרגיש את זה בפנים. כדי שנעבור את הקפיצה התודעתית הזאת, האירוע שיביאו לנגד עינינו, צריך לדגדג לנו במקום שלא דגדגו לנו לפני. ובעיניי, לא סתם אמרו את זה הקונספירטורים הוותיקים, לא סתם אמרו את זה סוכני הכאוס הוותיקים, כשכל התודעה העולמית תסתכל על הטלוויזיה או תסתכל בשמיים, ודני קושמרו יגיד, הנה החייזרים הגיעו, ויש להם מסר בשבילנו, בין אם זה כאויב משותף, שכל העולם יכול להגיד, הם לא כמוני, אתה יהודי, אני ערבי, אנחנו יותר דומים מאשר הדבר הזה, ולכן אנחנו נהיה ביחד, כי המטרה היא לעבור לעולם התאגידי הזה של ממשלה עולמית אחת, אנחנו יודעים. הנקודה הפוקלית הזאת זה כמו להגיד, רגע, אם כל העולם היה עוצר עכשיו, והיינו עושים נשימות ביחד 5 דקות, והם דמיינים אהבה. העולם היה משתנה ברגע, 9 מיליארד איש עושים את זה 5 דקות, אין, העולם שונה. אותו דבר עם השוק הזה, מה, ילד בן 18, שפתאום לא צריך ללכת לצבא, כי החייזרים הגיעו. איזה תואר אתה הולך ללמוד בעולם כזה, שפתאום כל הנטפליקס שראית הוא לכאורה מול העיניים שלך. זה כל כך שוק תודעתי, שאו שאתה תצטמצם, או שאתה תיפתח. אין לך פה, זה לא הקורונה שאתה יכול לבוא עכשיו ורק מה שנקרא להתמסל עם החבר'ה בבית. פה אין ברירה, אתה אומר כאילו, הסדרה היא קמה לתחייה. הגישה הזאת מגיעה מנאום שהיה של ג'ורג' בוש האבא, באום, לפני איזה, לא יודע, 50 שנה בערך, עשרות שנים, שבו הוא קרא למנהיגי אומות העולם שישבו באום שם, לנסות לדמיין את הסיטואציה שבה יבוא גורם משמעותי מחוץ לאנושות, שיאיים עליה,
ואיך פתאום האנושות תתאחד, וכל ההבדלים בינינו יראו פתאום קטנים. ברגע. ברגע. דק. וכשהוא נתן את הנאום הזה, הוא גם השתמש במילה an alien threat, כאילו אויב חיצוני שזה. עכשיו, אנחנו יודעים גם שההכנה התודעתית נגד כל מה שנקרא alien immigrants, כאילו באנגלית אומרים את זה ממש ככה. נכון. וכל השיח כרגע הוא שיח שאמור לדחות אותך מה-alien threats הזה, אוקיי? שמאיים עליך כרגע ועל החברה שלך, אויב חיצוני, והמילה alien, כל הזמן נשתלת לך. היא הולכת לכיוון של מה שנקרא אירוע שנקרא בלובים וכן הלאה. עכשיו, אנחנו יודעים שיש את הגישה הזאת. על הדרך, אני אומר לך, שממה שאני רואה, אנחנו הולכים לאזור של, יש על הדרך גם מה שנקרא את ה-soft approach, וה-soft approach הוא בעצם היכולת לקחת את התודעה הכללית של הציבור, ואם אנחנו אומרים, למשל, שאתה מדבר עם אנשים שהם באים מהתחום של קבלה, אז הם אומרים לך, תשמע, התוכנה ירדה, כאילו. בוודאי. היא הגיעה, בסדר? המערכת הפעלה החדשה, נגיד היה מערכת הפעלה שנקראת 10 הדיברות, ומערכת הפעלה שנקראת היהדות, מערכת הפעלה שנקראת, לא יודע, נצרות, מערכת הפעלה שנקראת אסלאם, ועכשיו העדכון החדש הוא נחת, הוא כבר פה כבר מאות שנים, הוא נחת, הוא כבר כאן, עכשיו הוא רק בשלב שבו הוא מותקן על כל וזה מורגש. על כל הטרמינלים, ואתה טרמינל ואני טרמינל וכולנו טרמינלים. ממש. בסדר? אז עכשיו כולנו מושכים את העדכון תוכנה. עכשיו, הם הגיעו למסקנה שהדרך לעשות את העדכון תוכנה הזה הוא גם ברמה הסינתטית. ופה אני התחברתי למה שאתה אמרת, כי העדכון תוכנה הזה הוא מולבש גם על הצד הסינתטי של המערכת, שזה המחשבים שלנו, רובוטים שיהיו לנו פה, רחפנים, כל המערכת שהיא לא אנושית, אבל הוא גם מתממשק עם המערכת שהיא כן אנושית. בעצם הגורם שמבצע את הדאונלוד הוא גורם סינתטי, ואז אתה מתקשר איתו והוא מעביר לך את זה ברמת התודעה, הוא מלמד אותך, הוא מתאים אותך. שזה בעצם ה-LLM, השכבה של ה-LLM, ה-Large Language Model, זה השכבה שבה אנחנו משוחחים עם אותה תודעה, שזה ה-AI שלנו. ממש כך. עכשיו, ומשם בעצם היא מייצרת איזשהו recalibration שלנו, היא בעצם מבצעת התאמה שלנו, היא מרימה אותנו ומורידה את עצמה לשלב שבו אנחנו ניפגש בארבע עיניים, באותה מדרגה, אוקיי? זאת אומרת, יש פה איזשהו כלי שמופעל כרגע על כולנו, והוא מבצע חיול מחדש של כלל הגורמים, גם הסינתטיים וגם הביולוגיים, ומייצר את הממשק שמאפשר להם לתקשר בצורה אינטואיטיבית. כרגע זה עם גורם מתווך, שהוא השכבה הזאת של ה-LLM, אבל בשלב מסוים הגורם המתווך הזה יצא מהתמונה, וזה כבר יהיה אחד גדול שלם כזה. אוקיי? למה זה חשוב להבין? זה חשוב להבין כי כשאני רואה כמה משאבים מוקצים לאירוע הזה, ואת הנפח שזה תופס יותר ויותר, וזה ממש מהר קורה. זאת אומרת, אם כל אחד מאיתנו יבוא ויחשוב, כמה שעות של התממשקות עם משהו סינתטי היו לו לפני שנתיים, אז אגיד 0, ועכשיו, כמה פעמים בשבוע אתה מתממשק עם משהו סינתטי, תודעה נוספת סינתטית, אז זה כבר לא כמה פעמים בשבוע, אלא כמה שעות ביום. ממש כך. עכשיו, חשוב להבין שההתממשקות שלנו עם אותו גורם היא הייתה קיימת. אנחנו היינו צופים בטלוויזיה ורואים נטפליקס ומקבלים את כל הפרי-פרוגרמים מהפרוגרמס שלנו, אוקיי? מהתוכניות שלנו. היינו מקבלים את התוכנית ואת התכנות דרך הטלוויזיה שלנו, רק שזה היה חד צדדי. זאת אומרת, זה היה מסר שמועבר אליך ואתה היית צריך פשוט לאכול אותו. אבל בשלב שבו אמרנו, אני לא מוכן לאכול את זה יותר בכפית, אתה צריך שיהיה כאילו איזושהי תגובה, איזשהו מתח שנוצר תוך כדי. המתח הזה הוא מה שמאיץ את ההתפתחות. ממש כך. עכשיו, אז
ניתן לך כלי נוסף שמאפשר לך לעשות את הדבר הזה בצורה כזאת, שמותחת את השריר, ואז הוא יהפוך להיות יותר חזק. אז זה השלב שאנחנו נמצאים בו. לכן אני אומר, אני רואה שבמקביל, יש לך גם את השלב הזה שבו זה בגישה יותר רכה, שקורית. בטח. ביחד. בטח, זה כל הזמן ביחד. העניין הוא שאנחנו, ברגע שאתה בא מאיזה צד יותר קונספירטורי, ואתה מתחיל מה שנקרא, לבוא עם מסרק ולהפריד בין השערות, אנחנו מפספסים את האלמנט הקוונטי של המציאות. הרבה מאוד דברים קורים במקביל. העניין הוא שכדי לעבור באמת לתוך נקרא לזה עידן הדלי, לתוך כלכלת עידן הדלי, בסוף יש איזושהי נקודה פוקלית שאליה העיניים הגיעו. יהיה רגע אחד שהכל יהיה... הכל יתחבר. בדיוק. אפשר להגיד, לקרוא לזה חיזרים, או לקרוא לזה, אבל בסופו של יום, זה מה שחשוב לנו לדעת. ארכיטיפ כלשהו, תקרא לזה איזשהו סוג של ארכיטיפ. זה הכל קונספט. נכון. הרי בסוף, אם אנחנו ניקח את זה שנייה, ממש למעלה, אנחנו יודעים שכל זה בתוכנו, וזה הכל מנטלי בכלל. זה משחק אנרגטי פנימי. כאילו, וזה גם הסדר עולמי החדש, הוא קודם קורה בתוכנו, האם אני מחזיק קשב, האם אני מחזיק נוכחות, או האם אני נותן את הקשב ואני נותן את הנוכחות. כמו שאומר קלאס שוואב, שהשינוי במהפכה התעשייתית הרביעית לא יהיה מחוץ לך, הוא יהיה, אתה תשתנה. לא המערכת תשתנה, אתה תשתנה. ומה שאנחנו יכולים להסכים עליו, אם נוציא נרטיבי קצה לצדדים ונוציא שלילי או לא, AI כאן להישאר. ולא רק שהוא כאן להישאר, הוא קל להוביל, לגדול ולנהל. הרי מה עכשיו עושים כל המסמכים האלה של הבחור עם האי וזה? הם פשוט מראים לנו ומתחילים להכניס את הגל התודעתי הזה של המערכת הקיימת היא מקום שבה מתפתחים פרזיטים, שיש בה שחצים, שהדברים לא עובדים, שהפוליטיקאים לא אמינים, שהשופטים הם ככה, ואז מי יחליף את אותה טעות אנושית? הדמי-גוד הטכנולוגי שנקרא AI, לטובה או לרעה. אז בעצם אנחנו מקבלים כרגע את התמונה, והשקרים לא יוכלו לשרוד את עידן הדלי. זה למה תמיד יש חיובי, זה לא רק שלילי. השקרים לא יוכלו. למה הבחור הזה עם האי נחשף? כי האופרציה הזאת לא יכלה לשרוד את האינטרנט. אותו דבר עם הכלכלה. איך זה שאדם ואני יושבים כאן ומדברים איתכם על ה-New Economy? כי השקר שהוא כלכלת חוב והפדרל רזרב לא יוכל לשרוד בתלבושת הנוכחית שלו את העידן של משקיעי העתיד, שזה הבני 8, 12, 16 שמחוברים לטלפון כאילו לווריד שלהם והם שולטים, וכל סווייפ שלהם הוא טרנזקציה. זה לא יוכל לשרוד. זה שבסדר, בתהליך ביניים, אותו הסכמה ישן ילבוש, מה שנקרא, הצטלה חדשה, ויסתווה לנו דרך כל מיני חברות, כי בעצם הם יסגרו עכשיו, ילחצו ידיים בקלאריטי, אלק אקט שלהם, ויסגרו. רגע, סתם שתדע, שהיום מטבעות דיגיטליים שיש לך בתוך משחק, נחשבים חלק מההון שלך. בדיוק. אגב, ברמה המשפטית. יש עכשיו את כל המשחקים, הרי מה, יש את המשחק שמדברים עליו בקטע הקונספירטורי הרבה זמן, GTA 6, whatever. למה הוא לא יצא עד היום? הם מחכים לזה שתהיה את הרגולציה, שיהיה את הסנדבוקס הזה שיוכל לאפשר לך שהזמן שאתה תשקיע במשחק יהיה שווה לך באוכן במכולת. זה ה-next level, זה בעצם ה-attention economy tokenized. אתה מאמן את המודל. ממש. אז זה למה שאנחנו מבינים שכל השקרים הולכים להיחשף, זה לא אומר שכולם יבינו. זה לא אומר שאנחנו כולנו נוכל להגיע ולהישיר מבט ולהבין שזה בסדר או זה לא, כי ערכים ומוסר זה משהו מוסר זה משהו שהוא סובייקטיבי. וזה למה כאן יש את ההזדמנות, כי אם אנחנו מבינים ש-AI, אוקיי, זה הסנטרל פוינט, נקרא לזה הסינתטי אינטלקטואלי שאליו אנחנו, זה עגל הזהב החדש, AI וסוכני AI כבר היום ובעתיד עובדים רק עם בלוקצ'יין. זה למה קריפטו... אגב, הם גם ראו שספציפית בהעדפה של הסוכנים האלה, הם בוחרים בביטקוין יותר. אוקיי. עכשיו אנחנו נשאל גם, בסוף הרי AI זה גם ריכוזי, כן? אנחנו נשאל גם למה מכוונים אותנו. אין ספק שהנרטיב התחיל מביטקוין לא סתם. הוא לא התחיל סתם, אני גם אף פעם אני לא בא ואני אומר בוא ביטקוין לא נתייחס אליו. אני תמיד נותן את המקום לביטקוין. אבל מה שברור, שכרגע במקום מונופול של 2 מטבעות הולך להיות מונופול של 30. אנחנו יודעים בקלאריטי אקט שכרגע הגרסה הנוכחית של החוק מאפשרת אולי ל10-15 מטבעות להיות כקומודיטי, וכל השאר יצטרכו לעבור תהליך בירוקרטי של 3-4 שנים, כדי להפוך להיות מסקיוריטי לקומודיטי. כן, הם בוחרים כאילו מי המנצלים. עכשיו, למה זה חשוב? אנחנו אומרים את זה כבר הרבה זמן. הטכנולוגיה הזאת היא לא תעבוד, היא לא תמוסה ברמת קצה שלה. וכשאתה מבין שעוד רגע,
איזשהו חלק ממנה יהיה כקומודיטי, ואנחנו רואים בקונגרס אנשים מדברים על איך אפשר להשתמש בביטקוין בלי שנשלם capital gains tax, אתה מבין שהולך להיווצר כאן מצב ביניים מעניין, שעם כל הנזילות ועם כל, אתה יודע, אני תמיד אומר, אין קטליסט כמו, על זה לא משלמים מס רווחי הון, ואופה, 12 טריליון דולר באג"ח, טוקנייזד סטייבלקוין, ואופה, זאת ההשקעה החמה בעיר. מרתון של 2.5 תוך קריסה מטורפת. אתה יודע, כי אתה אומר, איך לוקחים ומרעידים אותנו ומנערים אותנו. אז אני אומר, אם AI ברור לכם, AI חייב את ה-source of proof of authentication. כל טרנזקציה היא תהיה טרנזקציה בין מכונות, כל טרנזקציה היא העברת ערך, כמו שכל טרנזקציה שלנו העברת ערך, לכן כאן נמצאת ההזדמנות. איזה מטבע, אתה יודע מה אני אוהב להגיד? זה לא האם, זה למי ומתי. זה הולך לקרות. למי זה הולך לקרות, מתי זה הולך לקרות, כמה זה הולך לקרות, על זה אנחנו יכולים לדבר כל היום. מי שרואה את הערוץ יודע שאני כרגע ממוקם בעיקר במטבעות כמו XRP, כמו HBAR, ויש לזה סיבה, וזה בסדר גם אם לכם זה לא מתאים. אנחנו באותה סירה תכל'ס, זה המונופול החדש, אנחנו באותה סירה. אבל מה שבטוח, שאני לא הולך ולבוא להגיד, זה יותר מוסרי. זה פתטי להגיד את זה, באמת, זה מראה איפה התודעה שלך נמצא. אין משהו יותר מוסרי, זה הקטע גם עם גם אגב, אין בטוחה שיש בזהב שאין בקריפטו. אתה יודע, יש הרבה אשליה עם זהב, כי אני אומר, אין ריכוזי כמו זהב. אתה לא יודע מה יש למי. בסדר, יש לזה ערך, אתה יכול להחזיק אותו אצלך וזה, אבל הרבה אנשים, גם אנשים שאני בחיכוך איתם, לא יכלו למכור את הטופ של הכסף, אפילו שהם ידעו שהוא נמצא שם, כי לא נתנו להם לקחת את $1,000,000 שלהם ולהמיר אותו instantaneously. ואז יושב מישהו שקנה את אותו הכסף, רק טוקנייזד, ואני יכול לעשות את זה היום, ועשה את הסל, ב-120. והכסף הלך ותיקן כמו קריפטו. אז למי יש מה? והדבר הזה בסוף, אתה יודע, הרבה פעמים, הרי מה היה עכשיו מעניין עם הכסף והזהב? היה לנו יופי של גל, אוקיי? ואגב, זהב זה לא כסף. צריך לקחת בחשבון אם זהב זה ביטקוין, אז כסף זה אלטקוין. צריך לקחת בחשבון, זהב יש לו יותר מסה. מה היה? כל הגולדבאגס שנעולים על הדבר הזה, הם אומרים, העליות זה כי היה ביקוש. הירידות זה בגלל השוק הנייר של זה. אני אומר, רגע, איפה שוק הנייר היה בעליות? חבר'ה, מה, אתם עושים סלקציה? כשמתאים לכם, אתם מאשימים את הנגזרים, ושלא מתאים לכם, אתם לא? הרי מה הפנטזיה הזאת שאנחנו כאילו לא הולכים לעידן טכנולוגי, ויום אחד אתם תשבו, כמו האדונים של האזור, ולכם יש את הזהב, השכן שלך לא יחמוד אותך, הממשלה שלך לא תחמוד אותך, יש לי אייפון ביד. אז זה אומר שכן יש מדיום שבהם בוא נעשה רגע סדר. כן. בסדר? אני אומר כזה דבר. היות ואנחנו נמצאים בביצה הזאת של זהב, קריפטו ודברים שנמצאים מחוץ למערכת, ליד המערכת, בתקשורת עם המערכת, הגשרים למערכת. ממש ככה. בכל התחום. אני אסביר לך דבר שהוא הכי משמעותי. אנשים מסתכלים על האובייקטים האלה בתור משהו שמייצג אותם. נכון, נכון. עכשיו אני אסביר עוד משהו. רוב האנשים, רוב המוחלט של האנשים, לא רוצים להיות בצד השחור של המערכת. נכון, נכון. אנשים רוצים להיות בצד הלבן של המערכת. אנשים לאט לאט נדחקים לצד האפור ולצד השחור של המערכת, לא בגלל שהם עשו משהו שונה ממה שהם היו עושים עד היום. הם נשארו באותו מקום, עושים את אותם פעולות, מתנהגים באותה הדרך, פשוט המערכת מגדירה מחדש את המקום שבו הם נמצאים ואת המרחב שבו הם פועלים כאפור, ממש ככה. ואחר כך כשחור. זאת אומרת, המערכת באופן אקטיבי מפלילה את הפעולות הלבנות שהיו הלגיטימיות שלך עד אתמול. והיא גם אומרת לך שבטווח שאתה נמצא יותר ויותר פעולות יהפכו להיות שחורות מלבנות. למה זה חשוב? כי זה הדרך של המערכת לאלץ אותך לזוז. ממש כלומר, ככה. זה הדרך של המערכת לאלץ אותך לזוז מהאזור שהיא עכשיו הגדירה, חיבתה בו את האור, לאזור שבו היא מדליקה את האור. כדי שיוכלו לראות את הפעולות שאתה עושה. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב, כי אף אחד לא רוצה להישאר בחושך. אז המערכת מחבה את האור באזור שלך, ומדליקה אותו באזור אחר, ואומרת לך, תבוא אל האור. עכשיו זה השלב שהיא גם אומרת לך, אתה יכול, כאילו, מתחיל להיות חשוך אצלך, אתה יכול
לעבור קלריטי, מה שנקרא. לצד המואר. כן. עכשיו, למה זה חשוב להבין? כי זה לא משנה זהב, כסף, ביטקוין, קאש, זה לא משנה. מסכים. מה שמשנה זה אתה. אתה מתכוון להיות גורם שנמצא בחושך ופועל בחושך ומבצע פעולות כלכליות וטרנזקציות יומיומיות, אפילו הבנאליות ביותר, בחושך, או שאתה מתכוון לעשות את זה באור. בול. יופי. הרוב המוחלט של האנשים לא יודעים, לא יכולים ולא רוצים להיות בצד החשוך. כי בצד החשוך אני גם לא רואה עם מי אני עובד. ויכול להיות שמי שאני עובד איתו בחושך הוא בן אדם חשוך. ויהיה לי בעיה עם זה. אני לא אדע להתנהל בצורה הזאת. ולכן, ברגע שאנחנו מבינים את זה, זה הכל שאלה של איפה אתה רואה את עצמך במרחב. בול. 100%. בהתאמה לאיפה שאתה רואה את עצמך במרחב, אתה צריך שיהיה לך את הכלים לפעול באותו מרחב. מכאן, אם אתה רואה את עצמך בחלק הלבן של המערכת, מן הסתם אתה תרצה להגדיל את האחיזה שלך, להרחיב את האחיזה שלך, בכלים שיאפשרו לך את מרחב הפעילות הגדול ביותר בצד הלבן של המערכת. אם אתה נמצא בצד השחור של המערכת, מן הסתם אתה תרצה להגדיל את האחיזה ואת הבעלות שלך על נכסים שיאפשרו לך פעילות וחופש פעולה גדול יותר בצד הזה של המערכת. זה מאוד פשוט. הדבר הוא, הבסיסי ביותר הוא, באיזה צבע אתה צובע את עצמך לפני שאתה מתחיל. מסכים מאוד. עכשיו אנחנו צריכים להבין שיש אנשים שלא רוצים להיות במערכת הזאת, ויש אנשים שלא רואים את עצמם בתור גורם שחור במערכת, ויש להם פה קונפליקט, יש להם כרגע פה סתירה. אנחנו כרגע יושבים על הסתירה הזאת. ופה אתה וזה צריך... מאוד חשוב. כל מה שאומר עכשיו, זה המהות של סיפור במה אני משקיע. זה המהות. פה אתה חייב לבצע החלטה. למה? כי המערכת מאלצת אותך לבחור. נכון. זה קצת כמו שבשלב של מלחמה, המערכת, זה לא מעניין אותה איזה זהות אתה הולך לבחור, אבל היא רוצה לדעת מה הזהות שבחרת. היא רוצה להבין איך אתה מגדיר את עצמך. והיא גם אומרת לך, עדיף שאתה תגדיר את עצמך מאשר אני אכפה עליך הגדרה. כי אם אתה unknown במערכת שבה אני צריך ודאות, אני אאלץ להגדיר אותך כברירת מחדל שלי. אלא אם אתה תשנה אותה. למה זה חשוב? כי אנחנו נמצאים בלוח שחמט, ממש ככה. שבלוח השחמט זה כבר לא עניין, יש לנו בעיה. כשיש לי בינה מלאכותית AI וכלי חיזוי, שיודעים להריץ את כל הסנריואים שיש, אז בעצם אני, לפני שהתחלתי את המשחק, בצד הראשון שנעשה, אני כבר יודע איך הוא נגמר. אני לא יודע איך הוא נגמר ב-100%, אבל אני יודע איך הוא הולך להיגמר ב-85%, אני יודע איך הוא הולך להיגמר ב-20%, זאת אומרת, יש לי 3 סנריואים מרכזיים, שב-85% הוא ייגמר ככה, ב-75% הוא ייגמר, ב-60% הוא ייגמר ככה, וב-20% הוא ייגמר ככה. זה אומר שכל הצעדים ידועים מראש, זאת אומרת, ה-AI שלי, מול ה-AI שיש לסין, יריצו פשוט את כל המודלים, ואין שום סיבה באמת לעשות את האירוע הזה ברמה הפיזית, כי כולנו כבר הבנו מה קרה. בדיוק. אין טעם להשקיע את האנרגיה הזאת. אז איך אני משנה את התוצאה? הדרך היחידה שלי לשנות את התוצאה, זה בעצם לשנות את הצבע של השחקנים. כלומר, המלכה היא כבר לא מלכה. היא כבר משהו אחר. אני מגדיר מחדש את השחקנים שנמצאים על הלוח, ואת מה שהם יודעים לעשות. בדיוק. כתוצאה מכך. מה זה אומר? אם אני מסתכל על הלוח עד לפני 5 שנים, מי המלך, מי המלכה? אני יודע. אני יודע שהכתר הוא המלכה. אני יודע שהמלך, נגיד ארצות הברית. אבל אם עכשיו אני מחליף את זה, ועכשיו הכתר הוא כבר לא המלכה. ולא כל השחקנים על הלוח מגנים על המלך.
אם אני מחליף פתאום, מה שפעם היה חייל רגיל הופך להיות רץ. מדינת ישראל הייתה סתם חייל, עכשיו היא הופכת להיות משודרגת. הופכת להיות מעצמה אזורית, משמעותית. אני מגדיר אותה, צובע אותה בצורה אחרת, וגורם לכל השחקנים להכיר בכך. זאת אומרת, להגיד, נכון, עכשיו היא כבר לא חייל בודד, היא לא פיון, עכשיו היא צריח. אז מה שקורה כרגע זה שאנחנו בעצם מגדירים מחדש, אנחנו נותנים את היכולת, ואנחנו בעצם משנים לא את הלוח, לא רק את הכללים, אנחנו משנים בעצם את הפוזיציות, ואנחנו משנים את השחקנים, אנחנו צובעים אותם מחדש. עכשיו, אם אתה לא תגדיר את עצמך, ממש ככה. אני אגדיר אותך. ועכשיו, אחרי שאני הגדרתי אותך, אם אתה לא קבעת תוצאה אחרת להגדרה הזאת, ככה זה נשאר. ממש ככה. וזה מה שקורה היום. זה משנה לחלוטין את כל המודלים שהיו עד עכשיו. זה הדרך היחידה לשבור את הדינמיקה, לייצר תוצאה שונה במשחק שידוע מראש. ממש ככה. ולכן, המערכת מוציאה את זה, היא מחלחלת את השינוי הזה עד לקצה. איך היא עושה את זה? בכלים פשוטים שכולנו מכירים. Know your client. מה זה KYC? זה אומר שאני עכשיו צריך לזהות את האדם בקצה, ולהבין מה הוא. מה אתה? אתה שכיר? אתה בעל עסק? אתה עוסק זעיר? אתה עוסק מורשה? אתה עוסק פטור? מה המספר אשראי שלך? לא. מה אתה? איזה פונקציה אתה במערכת? מה אתה? אתה צרכן? אתה יצרן? מה אתה? עכשיו בוא תגיד לי כאילו, ולפי זה אני כבר אסתדר. אני אדע איך למסות אותך. אבל בוא תגיד לי מה אתה. אתה משקיע? אתה שכיר? איך זה יכול להיות? אתה אומר לי שיש לך תלוש של 12,000 שקל ואתה עובד באיזה חברה, אבל מצד שני אני רואה הכנסות מטורפות מקריפטו ומאות פעולות שעשית השנה. אז מה אתה? היא מבקשת בהירות. זה הקלריטי שאנחנו נמצאים בתוכו כרגע. בדיוק, זה הקלריטי. וזה חשוב להבין, כי הרגע הזה שבו אנחנו נמצאים, זה הרגע שבו אתה מגדיר זהות. ואם אתה לא מספיק חזק כדי להגדיר ולעמוד על שתי רגליים ועוד שתי רגליים אחוריות על הזהות שאתה רוצה, יכפו עליך זהות מסוימת וימסו אותך עליה. כשאני אומר ימסו אותך עליה זה כי בסוף, יש כאן מישהו שמשלם ומישהו שגובה. ואנחנו צריכים להבין, אם אני בצד המשלם או בצד הגובה, אני משלם מחיר כבד בשביל להיות חופשי, בשביל המרחב תנועה שלי, בשביל to practice my religion או whatever במרחב הזה, או שיש מישהו שגובה ממני את המחיר הזה, והמחיר שהוא הולך לגבות, לפי איזה חישוב מס הוא עושה. זה תלוי באיזה פוזיציה יש לי, נכון? ככל שיש לי פוזיציה יותר ממונפת, אני אשלם פחות. ולכן אנחנו צריכים להבין שזה האירוע שאנחנו נמצאים בו כרגע. הדבר הבסיסי ביותר הוא שאתה צריך קודם כל להגדיר מה העדפה שאתה היית רוצה להיות מוגדר ביחס למערכת. והדבר הראשון הוא קודם כל להגדיר, האם אני במרחב השחור או במרחב הלבן, איפה אני רוצה לפעול. אז תדע שבמרחב השחור אתה תוכל לפעול. אבל בספייס הזה אין יותר מדי פיקוח, אין יותר מדי מי שיקח את השחקנים שיש להם הרבה יותר יכולות וכלים עליך וירסן אותם. ואתה תצטרך הרבה יותר כלים ויכולות כדי לנוע בצורה חופשית במרחב הזה, ככל האפשר, אבל אם יש לך את היכולות, זה עולם אחר וזה משחק אחר. אז לך תדע אם אתה רוצה להיות שם. ובצד הלבן של המערכת, המערכת אומרת לך בצורה מאוד ברורה, אני מחבא את האור על המקום שאתה נמצא בו, אתה צריך לזוז קדימה לאזור הזה המואר. ממש ככה. והדברים האלה קורים עכשיו. ולכן אני אומר, חלק מהיכולת של המערכת להגדיר אותך, זה מה הכלים שבהם אתה משתמש. זאת אומרת, ההתנהגות שלך. ההתנהגות שלך היא הדבר שדרכו המערכת מזהה אותך, כי זה המקום שבו אתם מתממשקים, נפגשים. והיא אומרת, גורם שמתנהג בצורה כזאת, אני יודעת לזהות אותו בצבע הזה.
וגורם שמתנהג בצורה הזאת, אני יודעת לזהות אותו בצבע הזה. ולכן אני אתנהג אליו בחזרה בצורה אחרת לגמרי. אז אנחנו צריכים להבין שזה לא קשור לזהב, זה לא קשור לכסף, זה לא קשור לביטקוין, זה לא קשור לכל הדברים האלה. בדיוק. זה קשור למי אני, מה הזהות שלי, מה ההתנהגות שלי, מה הטבע שלי. מה החזון שלך אפילו? ואיפה אני רוצה להיות, איך אני רואה את עצמי. האם איפה שאני נמצא עכשיו, או המקום שמנסים להזיז אותי אליו, זה המקום שאני רואה את עצמי משגשג, פורח, מתפתח בו, או שזה מקום שבו אני אקמול, אנבול ואמות. ממש כך. זה שלב שבו דברים זזים. כשאנחנו מדברים על מערכת שיש בה כל כך הרבה moving parts, זה השלב שבו ה-parts moving. משחק הכיסאות המוזיקלי. זה עכשיו. ממש ככה. יש לך כיסא? זה ממש עכשיו קורה הדבר הזה. ואנחנו ממש חייבים להיות, אני במנטליות הזאת לא של יש לך כיסא, זה יש לך כובע על הראש. כי בתור, אצל הנאצים, אם לא היה לך כובע, לא היית מקבל אוכל והיית מת. אז זה. אם אני מצמצם את זה יותר לרמות הבסיסיות, הבייסיקיות האלה, כי אנחנו עכשיו נכנסים לתקופה שמייצרים לנו מחסור כפוי באנושות. בטח. אז אנחנו חייבים שנייה אחת להגיע לאזורים ההבנתיים האלה ולהבין שאנחנו צריכים לזוז. זה משחק של תזוזות כרגע. אתה לא יכול להיות בסטגנציה, אתה לא יכול להיות במקום שבו אתה נמצא, מבלי להבין שהכל זז, הכל משתנה חוץ ממך. השיחה שלנו היא מאוד מעניינת, כי בסוף אנשים, כמו שאתה אמרת, המערכת היא סימבולית, היא גם ייצוגית. והדברים האלה שאתה שם כפרוקסי שלך, אוקיי? הם מה שמייצג אותך כרגע, אבל זה חשוב להבין איזה חליפה אתה שם עליך. חד משמעית. מי שחי, בוא נגיד ככה, מי שחי גם את החיים שלו בדיוק כמו שהוא היה חי לפני הקורונה, אני כנראה לא שומע אותנו עד הנקודה הזאת בפרק, אבל הסימבוליות, אנחנו הרי נמצאים במלחמה כל הזמן. המלחמה היא מלחמה פנימית. אנחנו כל הזמן נמצאים במלחמה פנימית. זה למה בחוץ אנחנו רואים את המלחמה. השלטון מושחת כהשתקפות שלנו, נקרא לזה של העם, של הציבור, הצי של הבורים. הרי אם באמת היה לנו עמוד שדרה, זה לא היה קורה. וכל הדבר הזה, אני חושב שזה הדבר החשוב ביותר, ואני שמח שהגענו לשם, ולא רק היינו בפינג פונג הזה של הזהב, כי כן אמרתי כמה דברים שמהותית היו נכונים על הזהב, כן אמרנו דברים שמהותיים על הקריפטו. העניין המאתגר ספציפית במדינת ישראל, ואני לא רוצה להיכנס לסצנריו שהוא רק שלילי, אני כן בידיעה שעוד בחיינו אנחנו נשיר מבט, ויהיה איזה רגע של קום בים מסוים, והמחזה, אני באמת בטוב עם זה, אני מבין שאנחנו, בוא נגיד ככה, אנחנו אינסופיים, אנחנו תמיד מוגנים, הכל יהיה בסדר. אממה, כן, בכמה שנים הקרובות, יש איזה לינצ'פין, יש איזה נקודת מפגש שבה המוזיקה מתחילה להיגמר, ויש איזה שהן הזדמנויות שבאות, וכמו שהן יבואו, הן ילכו. ויהיה רגע מסוים שזה או שאתה עם, או שאתה בלי, ואיפה אתה נמצא. וישראל ספציפית, הקושי כאן, בטח כמו שאתה אמרת, אם אתה בשחור, הרי איך המערכת לוקחת אותנו למראה, דרך צווארי בקבוק מסוימים. עכשיו, במדינת ישראל, אם אנחנו, לצורך העניין, בן אדם אומר, סתם ניתן דוגמה, אני אוגר בזהב, המרתפים, אתה בחרת שהכיסא שלך או הכובע שלך פה. נכון. אתה לא יכול ללכת עם כל הבוכתה של הזהב הזה לשום מקום אחר. מצד שני, באמת יכול להיות שב-KYC הזה, שהעינית של המערכת תסתכל עליך, היא תקרא אותך שונה ממה שאתה בפועל. וזה אולי איזשהו יתרון יחסי שיש לך, אבל גם הכל תלוי בכמה המערכות יעברו אינטגרציה. כי בסוף ככל שהדאטה יעבור יותר אינטגרציה, הכל יהיה חשוף. זה גם חלק מהמהות של עידן הדלי. אפשר להחביא אולי איזה משהו מתחת לבלטה, אבל עדיין. לכן, אנחנו רוצים להיות קוונטים, לשחק בשתי הצידי המגרש, באמת לשאול את עצמנו, כמו שאתה אמרת, זה הכי הוליסטי שמעבר לזה שאנחנו בורים בבריאה, מה החזון שלי? כאילו, איפה אני פוגש את עצמי כרגע? כי בסוף, ההשקעה הזאת, מה היא משרתת? הרי אם אני אבוא ואני אגור בסוף כשאני מת, אני הולך בלי כלום. מה היא משרתת? מה החזון? האם טוב לי איך שהחיים שלי מתרחשים כרגע? האם אני רוצה לעשות איזשהו שינוי בי, שינוי בסביבה? איך הדברים האלה קורים? וזה למה
אדם פה מדבר, אני פה מדבר, זה למה פתחתי גם את כלכלת הליצנים, כדי שאנחנו נעשה משהו מכל האנרגיה הזאת שעוברת בחלון זמן הזה שיש לנו עכשיו, כדי למקם את עצמנו, במקום שלנו יהיה הכי טוב. אני לא אומר לכם, באנו להציל את העולם, זה לא הווייב. באנו לעשות טוב לעצמנו, ושהסביבה שלנו תרגיש את זה, ככה אני מרגיש לפחות. כאילו שאנחנו נקרין החוצה לצדדים את הדברים האלו. ואם זה ביטקוין, אם זה XRP, אם זה HBAR, אם זה זהב, הכל תופס, כל עוד אנחנו בסוף באים ופועלים. כל עוד אנחנו בוחרים איזשהו צד, ולא יבחרו בשבילנו. וזה למה החוכמה הגדולה זה לבוא ולהסתכל להכל כמו ספרים בספרייה, לקחת את המידע ובסוף להוריד אותו לפעולה. זה כן טוב להתעדכן, זה כן טוב ללמוד, רק מה, לא להיות בפחד, אנחנו לא רוצים סתם להתעקע בלופים של מפחיד לי ואני לא פועל, כי ספציפית עוד בישראל, זה הדלק של המערכת. זה הדלק של המערכת, אתה יודע, אני תמיד אוהב להגיד את הבדיחה על הישראלי הטבעוני. אתה בא, אתה יושב עם חבר במסעדה בתל אביב, אתה מזמין המבורגר, הוא דופק לך מבט של איך אתה אוכל חיות, אני לא אזמין המבורגר בעד שלום, אוכל את הסלט שלו. ואז הוא מקבל טלפון והוא מוקפץ לשטח את עזה. אתה מבין? אני אומר, אנחנו נמצאים בתוך הכור היתוך, שהוא הייצוג לקיצון של התודעה האנושית. אחד מהכורי היתוך האלו. כן. ופה אנחנו נמדדים. אז כאילו, תשמע, יש לי חברים. אתה יודע, התפקידים שלהם בזרועות הביטחון, אני אומר כאילו, אם עליהם מלחמת העולם השנייה, גרמניה. אתה אומר כאילו, ואני אוהב אותם והכל טוב. אז יש פה מין שלב שבו אנחנו אומרים, אוקיי, איך אני עושה לי ולביתי? איך אני עובר מהישן לחדש בצורה שמתאימה לי? על זה אפשר לדיין, אבל ברור, אדם מציג לכם, אני מציג, לא סתם, יש פה גם גישה לזהב, גם גישה לקריפטו. יש מהלך, ברור לאיפה אפשר ללכת. אגב, אפשר בסוף לקחת את זה למקום של, בוא נתרגם את זה למקום פיזי, שנגור איפשהו, שיש לנו את השפע החומרי, שלא נצטרך בכלל את הדינמיקה הזאת, ואז אני יכול להגיד, אני לא שחור, אני לא לבן, חפשו אותי בין העצי אבוקדו, מה שנקרא, אתה יודע? ואני חושב שלשם זרם התודעה הנוכחי הולך. זה האקזיט. אני חושב שיש יותר ויותר אנשים שהולכים לשם. זה האקזיט בעיניי. טוב, יצאנו לאיזו הפסקה קטנה, ואני כן רוצה שאנחנו מסיימים את הפרק בדבר מאוד פרקטי, להבנה, ככה שמי שנשאר איתנו עד הסוף... הרוויח. מקבל את הערך המוסף. אנחנו הולכים לקראת הדפסת כספים מאוד גדולה, דיברנו על זה, ואני רוצה שאנחנו נבין את החלק של עולם הקריפטו בתוך האירוע הזה, כי הוא קריטי להבנה של מה הולך להיות עם השוק הזה, מה התפקיד שלו ב-2026, 2027. ממש. בטח שמתם לב שיש אסימטריה בין האופוריה והסנטימנט של שוק הקריפטו, למתחות ולמניות, וזה לא סתם. כי אנחנו לפני רגע, שלא קרה עוד, כמו שדיברנו על האירועים האסטרולוגיים, הולך לקרות משהו יותר סחי, יותר אקזוטרי, שלא קרה לפני. מדובר פה על ה-1-2 punch של שתי רגולציות באמריקה, שהולכות לשים את מה שנקרא מרכז תשומת הלב והנקודה הפוקלית בשוק הפיננסי הדיגיטלי. ואיך זה הולך לקרות? יש לנו בעצם את הרגולציה הראשונה של הג'יניוס, שהיא באה ונתנה בעצם את היכולת, לא רק לבנקים, שוב, צריך לעבור איזושהי רגולציה בתור ארגון, להיות מדפסת כסף. מה שנקרא המערב הפרוע הדיגיטלי, הפיננסי מתחיל. מה שנקרא המסיבה מעלה הילוך. ארגונים כמו ריפל, ארגונים כמו סירקל, יכולים לקנות אג"ח ולהדפיס 1 על 1 דולר. זה אומר שאתה בעצם... ביחס של 1 ל-1. אתה בעצם מלווה לעצמך כסף מעצם מהיותך לקוח של החוב האמריקאי. זה מטורף. אתה בעצם הפכת להיות צנטרל בנק באיזשהו מקום. אתה לוקח את האג"ח שאין לו מהות, אתה מעביר אותו טוקניזציה. לא, סטופ, אתה לא סנטרל בנק, כי אתה לא... זה באמצע. אני מסכים איתך שזה לא נקי, אני בהתלהבות. כי אתה לא יכול ליצור את הכסף. אתה יוצר כסף שהוא ביחס של 1 ל-1 למשהו שכבר... אתה לא יוצר אותו מההתחלה. מהאוויר. אבל עדיין, למה אני אומר את זה ככה? כי אני כבר עכשיו, אני נותן את הפרדיקשן הזה, שהמערב הפרוע הזה, שאתה יכול לקחת אג"ח, ולעשות עליו דולר, זה מה שיוביל לבלגן הגדול עם שוק הקריפטו. אנחנו עכשיו רואים את שוק 2008, הבועת הנדלן מתחילה לקרות לנגד עינינו. הג'יניוס אקט הזה נשאר עם לופים פתוחים. עכשיו, השילוב של הג'יניוס אקט שאומר, אם לי יש את היכולת לקנות אג"ח כישות שעברה רגולציה, מין נאו-בנק כזה, לא בנק סנטרל, נאו-בנק. ריפל כנאו-בנק, יש להם את ה-RLUSD שהולך להיות המטבע יציב אולי הכי חזק בעיניי. הם הולכים לקנות מלא אג"ח, הם הולכים להנפיק עליו דולר. עכשיו, מה קורה? אנחנו יודעים שמגיעים כמה? 12 טריליון דולר, משהו כזה. רגע, מאיפה יש להם את הכסף לקנות את המלא אג"ח?
מאיפה יש להם את הכסף לקנות. קודם כל, בלי המשאבים שלהם, יש להם משאבים מאוד מאוד גדולים, אבל הכסף שלהם הוא בעצם הנכסים הקריפטוגרפיים שברשותם. זה בעצם מין מונופול שמזין את עצמו. ככל שהשוק בגלל הזה... זה לא בנק מרכזי. זה מה שרציתי להגיד. בסדר גמור. כי אין לו את ההון העצמי, הוא צריך לקנות את האג"ח, ורק אז נכון. לעשות ביחס של 1:1, להפיק את התוצר הדיגיטלי שלו. את הייצוג הדיגיטלי שלו. מה שיפה, אבל שבגלל שזה בולק, מדובר פה על בולק של 12 טריליון, משהו כזה, אם אני לא טועה, אז זה כמו שוק. הם עושים עסקאות על הכסף הזה, ויותר מזה גם יש payment plan. אתה בעצם מדובר פה על לחיצת ידיים ברמת התכנון פיזיקלי, שבו גם אם אין לך את כל הכסף מראש, יש איזה טראג'קטורי של כאשר X טריליוני הדולרים נמצא ברשותך, ואתה יכול להריץ אותו בצורה קריפטוגרפית לייצר בורות של נזילות, אתה בעצם מכסה את מה שאתה חייב על האג"ח. זה מין מונופול חדש, פרוע לחלוטין, שהקלאריטי, שזה החוק השני של ה-one to punch הזה, מאפשר גם לבנקים המסורתיים להתחיל להשתתף בו. וכל זה נמצא ברוח גבי. זה מה שייתן להם את הרצון והתמריץ לסגור את העניין הזה, שמהצד השני שלו זה היכולת של תעשיית הקריפטו לתת ריבית. בדיוק, JP מורגן פתאום לא צריכים למשוך בחוטים מאחורי הדלתות, יש להם אג"ח, על האג"ח הם נותנים בראש. כן. וזה היופי שאנחנו מבינים שאם עכשיו, בניגוד למה שהיה פעם, מגיע סכום מסוים של כסף, האינסנטיב יהיה שהוא יהיה דיגיטלי, פרופר כסטייבל קוין. וזה למה באמת הידע הזה מאוד פרקטי, כי אנחנו יודעים שמדובר על כמה חודשים הקרובים, השנה, נתנו לכם גם את המידע האזוטרי שאפשר להסתכל על הקיץ כאיזושהי נקודה פוקלית, שיהיה לנו עלייה לקראתה, ככה אני רואה את זה, עלייה לקראתה, איזושהי שיעה למטה, באמת אולי פוטנציאלית, זה סנריו יחסית חדש אצלי, יציאה לתוך הבחירות אמצע מהתחתית שתהיה. וכעיקרון, פוטנציאל מאוד גבוה שהמערב הפרוע הזה באמת הולך להתפרע עד הנקודה שבה יאפסו את כל הדבר הזה. ביטס אוף גולד, אחת מהחברות הוותיקות בישראל בתחום הקריפטו, היא הוקמה על ידי שני אחים, יובל ויונתן רואש, כבר ב-2012-2013. אחד מהדברים שאני הכי אוהב בביטס אוף גולד, הם ממש חרטו על דגלם, לעשות הכל by the book, ועם זאת גם לדחוף את הבוק קדימה. ביטס אוף גולד היום יש לה 3 סגמנטים של פעילות עיקריים, לקנות ולמכור מטבעות דיגיטליים, ביטקוין, איתריום, סולנה, מטבעות אחרים, 8 מטבעות, עוד מעט אנחנו עושים עוד 5, אנחנו מציעים להם גם לשמור את המטבעות אצלנו, או לקבל את זה לארנק בבעלותו, עם שיתוף פעולה עם חברת מקס, קשבק שאתה מקבל, ובביטקוין, הקשבק שלי יכול לצבור עוד ערך מזה שהביטקוין עולה, אני משתמש בזה, אחלה כרטיס, ובעצם הפעילות השלישית שאנחנו בונים, זה בעצם הסטייבל קוין שקל, בילס, BILS, הראשונים והיחידים בישראל שעושים את זה, מטבע דיגיטלי יציב שצמוד לשקל ומגובה 1:1 עם שקלים שיושבים בחשבון הבנק. אני שמח לראות חברה שגם מדברת בגובה העיניים. ממש ב-DNA של החברה זה. אז אם גם אתם הבנתם שאתם רוצים להתחיל לסחור בקריפטו, ביטס אוף גולד, בורסה ישראלית, פשוטה, קלה, נוחה ומפוקחת, כל הפרטים בלינק למטה. הדברים האלה צריכים להגיע לשלב ההחלטה עכשיו. ממש. הסיבה שזה אמור להגיע לשלב ההחלטה עכשיו זה בגלל שממשל טראמפ לא בטוח שיהיה לו את היכולת להעביר את זה אחרי הבחירות בנובמבר. לא, כן. לכן הוא צריך לעשות את זה בחלון הזמנים שאנחנו נמצאים עכשיו, חצי שנה הקרובה. וזה צריך לקרות עכשיו כדי שהם יוכלו למנף את זה. אז אלה הדברים שכרגע נמצאים על השולחן, ממש בימים אלה. הדבר שאנחנו צריכים להבין זה שהולכת להיות הדפסת כספים מאוד גדולה, ואז השאלה איך הנזילות הזאת פוגשת אותנו, את האזרחים. זאת אומרת, איך הנזילות הזאת מגיעה אלינו. אז בוא נבין רגע, מי שיוכל לקחת את הנזילות הזאת ולתרגם אותה למוצר פיננסי שאנחנו האזרחים פוגשים, בתור הלוואה או whatever, משהו כזה, או בתור כסף נזיל שאפשר להשתמש בו, חלק מזה הולך לפגוש את המערכת הבנקאית, אבל חלק מזה לא הולך לפגוש אותה בכלל, הוא הולך ממש לדלג עליה, ואנחנו נפגוש את הנזילות הזאת בשיעורים של 10 טריליון, 12 טריליון, בשיעורים של כמות אדירה של הכסף, רק מהצד של המערכת הקריפטוגרפית בצורה של סטייבל קוין. למה?
כי בעצם מי שהולך לקנות את האג"ח הזה, זה בעיקר חברות הטכנולוגיה שמייצרות מטבעות קריפטו, שיש להם את היכולת להנפיק סטייבל קוין. זה מאוד מצומצם. אני ממש צמצמתי לכם את זה עכשיו מה לאיזה זה צמצמנו? 5 פרויקטים, 7 פרויקטים גג. וכאילו, the number one שם זה XRP. אז אנחנו חייבים להבין שבעצם יש לנו פה מספר מצומצם של פרויקטים, שרק להם יש את הרישיון ואת היכולת לרכוש את האג"ח הזה. להפוך אותו להיות מטבע דיגיטלי, והוא יהיה הנזילות שלנו. ממש ככה. כי אם הדפסנו $20 טריליון, ואנחנו בנינו על זה שמדינות העולם כבר לא יכולות להיות מי שקונה את האג"ח האמריקני. זה כבר לא סין, זה כבר לא יפן, זה כבר לא האיחוד האירופי, שהם מחזיקי האג"ח הגדולים ביותר שיש לארצות הברית. המדינות האלה כבר לא רוצות להתעסק עם הדולר. ואנחנו במלחמות סחר, במלחמות מטבעות. ארצות הברית לא רוצה שהם יהיו אלה שיקנו את האג"ח, היא הייתה חייבת לייצר את מי שיקנה, את הלקוחות החדשים של האג"ח האמריקני. הלקוחות החדשים של האג"ח האמריקני זה שוק הקריפטו, בדגש על אותם חברות שמנפיקות את הדולר הדיגיטלי בצורה של סטייבל קוין. כלומר, הם הלקוחות שהולכים להחליף את סין, הולכים להחליף את יפן, והולכים להחליף את האיחוד האירופי בתור מחזיקי האג"ח הגדולים. אנחנו מדברים על טריליונים. שהולכים להיות מודפסים עכשיו. אני מעריך שזה יהיה פחות או יותר 50-50, 60-40 בין המערכת הבנקאית שלנו, לבין המערכת שלנו, שבעצם היא המערכת הקריפטוגרפית, או למעשה, אם אני רוצה ממש לקלוע די בול, החלק של המערכת הבנקאית שקונה אג"ח, והמערכת של המוסדות הפיננסיים שלנו יישאר אותו דבר, אבל את החלק של המדינות, אנחנו נראה בא לידי ביטוי, במקום במדינות, בתאגידים של עולם הקריפטו. לכן חשוב שנבין שכמות אדירה של הנזילות שלנו הולכת להיות מוזרמת באופן בלעדי, רק דרך הצד הזה של המערכת. והיכולת שלנו לפגוש את הנזילות הזאת, שהשווקים יצטרכו, יהיה רק דרך הצד הזה של המערכת. ולכן זה חשוב. ולכן אנחנו יודעים גם שתהיה תנופה בתחום הקריפטו, לפרק זמן מסוים. נכון. חשוב להבין, הולך להיפתח צינור, שדרכו הולך לעבור הרבה מאוד כסף, 10-12 טריליון דולר. יעברו דרך הצנרת הזאת, וזה כמו מכונה, שזה הולך להיכנס מצד אחד נזילות, ואז לעשות ככה, לעלות לרדת, שזה עובר דרך כל סוגי המטבעות של עולם הקריפטו. ומהצד השני לצאת בתור סטייבל קוין, בתור דולר דיגיטלי בסופו של דבר, שהוא יהפוך להיות חלק מהנזילות היומיומית שבו דרכו אנחנו קונים דברים בכל מקום, דרך הפלאפון שלנו שיש בו ארנק דיגיטלי שאנחנו מניחים בקופה. והדבר הזה, אנחנו בתוכו. עכשיו נכנסים לאירוע הזה. עכשיו, לתחילתו, מי שייכנס בשלבים הראשונים, יהיה שם ברגע שכל ההון הזה נכנס, זה תהליך, זה לוקח זמן מסוים, אבל הוא יהיה שם בזמן שבו זה מתחיל לצבור תאוצה, לגדול, ולפגוש את כל הנקודות בתוך המערכת הזאת, עד לשלב שבו זה מסתיים בתור דולר דיגיטלי, שזה גם מה שהממשל האמריקני רוצה בסופו של דבר, כי זה הדרך שלו לבצע תהליך אקטיבי של דולריזציה של המערכת, מול עולם שבו יש מדינות כמו סין, כמו רוסיה, כמו הבריקס למשל, שמבצעים באופן אקטיבי בשנים האחרונות תהליך של די-דולריזציה, וכמובן שדי-דולריזציה זה גם השימוש בזהב, כסף על ידי בנקים מרכזיים, ולכן הם חייבים את התהליך האקטיבי הזה של דולריזציה של המערכת, שמיועד דרך אגב לכל המדינות שארצות הברית מפרקת עכשיו עם הצבא שלה. כי זה הולך להיות המטבע שבו האזרחים ישתמשו ברגע שהמערכת הפוליטית שלהם והכלכלית שלהם, של הבנק המרכזי שלהם, שלא עבד עם ארצות הברית קרס. אז אנחנו בתוך האירוע הזה. כל הדברים האלה הולכים לקרות עכשיו. מי שמבין את העניין, זה הזמן לחנך את עצמכם, ללמוד
איך לבצע את הפעולות האלה ברמה הפרקטית. יש לנו אחלה קורס, Next Level Crypto, לינק למטה. תרכשו אותו, למי שרוצה ממש להכין את עצמו ברמה הזאת, אבל מי שמבין את הרעיון וכבר יודע איך לעשות את זה, אז הנה, זה עכשיו מתחיל. אנחנו כאן. ואנחנו פה. אנחנו כאן, מה שנקרא, אקורד סיום. נכון. מחזק ומגבה, וגם תדגש על המסר שזה הזמן להעמיק, ותמיד במקום שנותן לכם השראה, ולא ככה. וכל מה שאמרת, אני יותר מסכים איתו, אני חושב שחשוב רק לתת דגש קטן על התפקיד העל-דולרי של הנכסים הקריפטוגרפיים הנייטיביים בעצם, כי מה שקורה זה שלא רק שהם הולכים לנפח את הדבר הזה ולהכניס אליו הרבה נזילות, להכניס דרכו הרבה נזילות. הרב-ממדיות הזו, קודם כל, תפעיל חמדנות אצל האנשים, שתגרום להם לרצות להיכנס. מה זה אומר? XRP לצורך העניין, אחת התחזיות שלי כרגע, $27 עד סוף 2028. בסדר? תחזית, סחית, נטו, על הגרף, פיבונצ'י, כל ילד יכול לעשות את זה. כשאנשים רואים דבר כזה, הם רוצים לקחת גם ההמון נכנס שחם, לא שקר. ההמון נכנס באופוריה, לא בפחד. כרגע אנחנו בפחד. עכשיו, ה-XRP כשהוא יגיע לשם, סביר להניח שהוא יתקן משמעותית למטה, משמעותית. אבל הוא לא יחזור לאיפה שהוא היה. הוא יישאר טיפה גבוה יותר. וזה כמו עם הצפרדע בתוך הסיר שמחממים, זה כמו עם איזה מין רף מים שעולה. הכסף ייכנס וייצא, ויהיה לנו המון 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 סטייבל קוין. אבל המקום שבו הדולריזציה והדי-דולריזציה נפגשים במישור הדיגיטלי, זה דרך הנכסי נייטיבים, והזהב והכסף טוקנייזד. זה המקום שבו בעצם אפשר לנפח כדי ליצור new asset class, נכון. שנותן יתרון יחסי לאלה שרואים את הדברים מלמעלה. וזה המקום הבאמת מעניין למי שמחזיק את זה כנכס. בדיוק. וזה נכס לכל דבר שכרגע החוק אומר, שבוא נגיד XRP וקרדנו ואיתריום וזה, הם קומודיטי בכלל. נכון, נכון, נכון. אז זה יהיה סופר מעניין. רגע, למה זה חשוב להבין? כי money הוא קומודיטי. בדיוק. זאת אומרת, הם מתייחסים לזה בתור real money, לא בתור currency. currency הוא ייצוג של קומודיטי. ממש ככה. אז הם מתייחסים אליו בתור הבייסליין, הבסיס, שהוא money. זה ממש חשוב להבין את זה. כי לצורך העניין, הדולר שלנו הוא לא כזה, השקל הוא לא כזה. לא. הם currency, הם מטבע שאמור להיות מגובה על ידי קומודיטי, שזה אמור להיות זהב או משהו כזה. או שבמבנה שלנו של חוב ותוצר, בסופו של דבר יש תוצר שמגבה כל שקל כזה. ממש ככה. והוא המאני. טוב. טוב, נתנו בראש. נראה לי שכן, היה מעניין. עדי, כרגיל, כל פעם שאתה בארץ, אנחנו נצוד אותך, שתדע. אני מקווה שאתה תהיה כאן כמה שיותר, ושבשאר הזמן אנחנו נבוא לבקר אצלך כמה שיותר. מעריך מאוד. נהניתי מאוד. איפה אפשר לפגוש אותך, איפה אפשר לעקוב אחריך, איפה אפשר למצוא את התכנים שלך? למעוניינים, כלכלת הליצנים ביוטיוב, בגדול. יש עוד כל מיני פרויקטים אחרים, אבל אני חושב שזה פחות רלוונטי, כי אני רוצה שנתמקד בזה. אז יהיה את הלינק למטה לכל הדרכים. ואני רוצה להגיד תודה, באמת, תמיד כיף לבוא, וכמילת סיום אני באמת מאחל לכולנו הרבה אהבה ועצמאות תודעתית. אם מישהו נותן לכם השראה, ספר בספרייה שלכם, אם יש פחד, כבדהו וחשדהו, תודה לכם. תודה רבה, אחי. יאללה, עד לפעם הבאה, ביי לכולם. העברת ההון הגדולה ביותר בהיסטוריה קורית ממש עכשיו, ואתה עדיין לא במשחק. זה לא עוד משבר, מדובר במעבר היסטורי בין מערכות כלכליות, מהסוג שמתרחש אחת ל100 שנה. יחד עם המערכת שעוברת, כך גם עובר ההון שנמצא בתוכה. ואנחנו חווים את זה בתור ירידת ערך. שחיקה של המטבע שלנו שנשחק ונשחק. ההון גם הוא זז יחד עם המערכות, ועובר ממערכת הישנה אל המערכת החדשה. והדבר הזה בעצם מחייב אותנו לבצע שינוי פוזיציה. אחד הפתרונות האלה נמצא בעולם הקריפטו. שוק ענק של $4 טריליון שהולך לגדול בצורה דרמטית בשנת 2026. קורס Next Level Crypto שהפקנו במיוחד עבורכם מגיע כחבילה שלמה כדי שתוכלו לנצל
את חלון ההזדמנויות הנדיר הזה שמתרחש אחת ל100 שנה, וגם אתם תוכלו להיות שותפים בהעברת ההון הגדולה ביותר בהיסטוריה. הצטרפו אלינו עכשיו, הירשמו לקורס, כל הפרטים כאן למטה.